אחרית הימים, צמד מילים תנכיות המעבירות רטט בלב מאות מיליוני בני אדם ברחבי העולם. מהם הסימנים המצביעים על תקופת התגשמות נבואותיהם של נביאי התנך? מתי זה יקרה? מה פשר המילים מלחמת גוג ומגוג? מה יקרה אז? מהם ימות המשיח ותחיית המתים? הרב זמיר כהן מפזר את הערפל, מסביר ומבהיר את הפסוקים ומראה באופן מעורר השתאות כיצד הדברים הולכים ומתגשמים לנגד עינינו צעד אחר צעד. שלום וערב טוב לכולם. הנושא שלנו הערב אחד הנושאים המיוחדים והמרתקים שיש לנו בתנך, מבין המנגנונים השונים שיש בתנך, מנגנון של מדע מדעי שהמדע המודרני הולך ומגלה היום. הצפנים שבתורה, הנבואות שבתורה, אבל מתוך המערכת הזו של הנבואות שבתורה, אחד הנושאים המיוחדים זה הנושא שנקרא בשם נבואות אחרית הימים. נושא שכדאי לברר וללבן אותו, בפרט כאשר אנחנו נמצאים בתקופה שבה רואים שכל הסימנים שנאמרו על אותה תקופה שנקראת בשם אחרית הימים, כל הסימנים הולכים ומתגשמים בזה אחר זה, כשבעבר היה קשה מאוד לצפות את אותם נתונים, אם לא שמי שברא את העולם וצופה ומביט עד סוף כל הדורות, יכול לומר לאדם מה יהיה בעתיד. שהרי ודאי שאין ביכולת אדם, בשר ודם, לצפות מה יהיה בעוד שבוע, מה יהיה בעוד חודש, בעוד שנתיים, מי יכול לדעת, ודאי שלא 100 שנה, 1,000 שנה. אבל מי שברא את העולם יכול לגלות לנו מה יהיה בעתיד. הרי לדעת את העתיד זה אחד הנושאים המאוד מעניינים ומסקרנים כל אדם ואדם, הוא רוצה לדעת לקראת מה אנחנו הולכים. בפרט כשנמצאים בתקופה מיוחדת, כמו התקופה שאנחנו נמצאים בה היום, השאלות עולות ומתרבות. מהי בעצם מלחמת גוג ומגוג? בשביל מה צריך אותה בכלל? מי הן המדינות שילחמו באותה תקופה? מה הקשר של עם ישראל לאותה מלחמה? מה זה משיח? מה המטרה שלו? מה התכלית? האם משיח הוא מלאך? האם משיח הוא בן אדם? מה יקרה באותה תקופה? האם אחרית הימים זה אומר שיום יבוא והעולם ייגמר? לא יהיה יותר שום דבר? והשאלה הגדולה יותר מכל שאנשים שואלים, טוב, משיח בסדר, אבל מתי יבוא? רוצים לדעת מתי יבוא המשיח. האם ניתן לדעת על פי תאריכים מוגדרים מתי יבוא משיח? בכל השאלות האלה נתבונן בעזרת השם הערב, כשנתמקד בקשר הישראלי-ערבי, או ליתר דיוק בקצר הישראלי-ערבי שאיננו רואות היום, ונבין מתוך כך מהי הטעות הגדולה של הפוליטיקאים שמנסים לפתור את הסכסוך היהודי-ערבי בכל מיני שיטות. הם חושבים שהסכסוך שבינינו לבין הערבים דומה לסכסוכים שונים שהיו במרוצת ההיסטוריה בין מדינות שונות באירופה או במקומות אחרים, ואז הם מבינים שכמו בכל סכסוך תגיע לפשרה מסוימת, אתה תוותר, הוא יוותר, תוכל לנסוע הלאה. והם מתפלאים, כל כך הרבה מבטרים, כל כך הרבה נותנים, מעניקים, ושום דבר לא עוזר. אדרבה, כל ויתור שלנו מתפרש על ידם כחולשה, והם מנצלים יותר ובאים ורבים יותר ומתקוטטים יותר. צריך להבין מהו השורש של הסכסוך הזה,
על פי התורה, על פי הגילוי שהקדוש ברוך הוא גילה לנו, וממילא נוכל גם לעמוד על הפתרון הנכון איך להגיע לחיים שלווים, לחיים טובים, לחיים מאושרים. הנבואות שבתנ"ך כשעוסקות באחרית הימים, חלק מהן נבואות קשות. אבל כבר מראש חשוב מאוד לציין ולהדגיש כלל גדול שיש לנו בנבואות התנ"ך. זה חשוב כבר מראש להדגיש את הנושא הזה. כלל גדול לימדו אותנו חז"ל. נבואה טובה חייבת להתגשם. נבואה של פורענות לא חייבת להתגשם. אין אב שאוהב להקות את הילדים שלו. וכשאנחנו פותחים את התנ"ך ורואים פסוקים קשים על מה שיקרה באותה תקופה, בזכריה יש פסוקים שמדברים על כך, תכף נקרא את הפסוקים, ששליש יישאר בעולם. יש דיון שם, מה פרו שליש, האם מאומות העולם או גם מעם ישראל, וגם מהקבוצה השלישית, מהשליש הזה שיישאר, כתוב, וצרפתים כצרוף את הכסף, ובחנתים כבחון את הזהב. כל הנבואות הקשות שבתנ"ך, האם חייבות להתגשם? הכלל הגדול הוא שבהחלט לא, אפילו שמדובר בנבואה. כשאבא אומר לילד, התנהגת יפה, אני מבטיח לך פרס. הוא ייתן לו. אבל אם הוא אומר לו, התנהגת לא יפה, אני מבטיח לך עונש, הוא ודאי יעניש אותו. לא ודאי. על פי המצב של עכשיו, אני יעניש אותך. אבל אם הוא רואה שילד משתנה, משתפר, מקבל, לשפר את דרכיו, אין שום סיבה שהוא יעניש אותו על אף מעשיו הרעים בעבר. לכן, כמו שרואים בתנ"ך, נבואות מפורשות לא התגשמו. למשל, הקדוש ברוך הוא אומר ליונה, לך לנינווה, תבשר לנינווה שעוד 40 יום לא נשאר ממנה כלום, כמו סדום ועמורה. הכל התהפך שם. בסופו של דבר זה קרה? זה לא קרה. כל אנשי נינווה ניצלו, אבל הייתה כאן נבואה, נכון? נבואה של פורענות לא חייבת להתגשם. כששיתנו את מעשיהם, בא יונה הנביא, הזהיר אותם, לאחר הסיפור הארוך שנבלע בדג, ניסה לברוח, בסוף הגיע לשם. לאחר ההזהרה ששמרו, מיד תקנו את מעשיהם, אף על פי שהיו גויים. אבל ידוע שהקדוש ברוך הוא דורש מהגויים גם כן להתנהג כמו ההוראות שהוא נתן להם. כאן צריך להדגיש כלל גדול. כשמדברים על אומות העולם מול עם ישראל, טעות גדולה בידם של אותם אנשים שחושבים שהתורה כאילו רוצה שכל הגויים ימותו. זוהי טעות לחשוב כך. שכאילו שיש אינטרס יהודי שכל האנושות תיכחד מן העולם. חלילה וחס. חז"ל לימדו אותנו חביב אדם שנברא בצלם, כך כתוב במשנה בפרקי אבות, שנאמר כי בצלם אלוקים עשה את האדם. אפילו כשהמצרים טבעו בים והמלאכים ביקשו לומר שירה, שזה נושא בפני עצמו, צריך להסביר מה פשר השירה הזו של המלאכים. אבל על כל פנים, כך כתוב במדרש, כשביקשו לומר שירה, הקדוש ברוך הוא השתיק אותם. אמר להם, מעשה ידיי טובעים בים ואתם אומרים שירה? מה זה מעשה ידיי? אלה המצרים שטבחו בבניך, עשו להם כל כך הרבה צרות, העבידו אותם. נכון, אבל אחרי הכל מדובר בבני אדם, מעשה ידיי טובעים בים זה לא הזמן לומר שירה. זאת אומרת, ההתייחסות היהודית לכל האנושות, שכולם בני אדם יקרים וחביבים. זה שאנחנו נלחמים לפעמים באחרים, זה רק מדין הבא להורגך השכם להורגו. לא מצד שיש לנו שנאת גויים. בבית המקדש בחג הסוכות, הייתה עבודה מיוחדת של 70 פרים בבית המקדש, כנגד 70 אומות העולם. היו מורידים שפע לכל האומות דרך העבודה על פי תורת הסוד, מה שמסתתר מאחורי אותם 70 פרים. כלומר, לעם ישראל חשוב שלכל האנושות יהיה טוב. רק הקדוש ברוך הוא שהוא מלך העולם, כמו בכל מדינה שיש בה מלך, האזרחים של המדינה יקרים וחשובים. גם אומות העולם חשובים לקדוש ברוך הוא. אז מה ההבדל בין היהודים לבין עם ישראל? אומרים חז"ל, לכל מלך יש גם את פמליית המלכות, כמו משפחת המלוכה. הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, וייתם לי סגולה מכל העמים, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. למה דווקא אנחנו נהיה פמליית המלך? מכיוון שכשכל האנושות עבדה עבודה זרה, כולם בלי יוצא מן הכלל, אפילו אחד בעולם לא עבד את האלוקים. הייתה בגידה נוראה באלוקים, כולם עבדו עבודה זרה. בא אדם אחד והיה מוכן להישרף באש עבור האלוקים. מי זה היה? אברהם אבינו. אומר לו הקדוש ברוך הוא, נמרוד איים עליך שהוא ישליך אותך לאש, ואמרת שאתה מוכן, והוא באמת ישליך אותך לאש. אתה לא ידעת שתנצל. אברהם היה בטוח שהוא יישרף.
ניצלת בסופו של דבר, אתה וזרעך אחריך, אתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש, אתכם אני לוקח כפמליית המלך, ואנחנו זכינו להיוולד מזרעו של אברהם אבינו, וכן כל לא יהודי שרוצה להצטרף על ידי שהוא קורת ברית עם הקדוש ברוך הוא, גם הוא יכול להידבק בזרעו של אברהם על ידי ברית מילה ותבילה, או באישה, רק תבילה, כהלכה, קבלת עול מצוות, זוהי קריטת הברית, וכך האדם יכול להצטרף. נמצא שההבדל בין ישראל לבין אומות העולם, אומות העולם אזרחי המדינה של האלוקים, עם ישראל פמליית המלך, לכן הגויים קיבלו רק 7 מצוות בסיסיות איך לחיות ולתפקד בעולם, וליהודים אומר הקדוש ברוך הוא, אתם צריכים לשמור תרי"ג מצוות, 613 גינוני מלכות. הגוי התחייב ב7 מצוות כנגד 7 חלקי גוף האדם, הראש, הידיים, החזה, הרגליים ומקום הברית, אלה 7 חלקי האדם. לעומת זאת, היהודי התחייב ב-248 מצוות עשה כנגד 248 איברים, ו-365 מצוות לא תעשה כנגד 365 גידים שיש בגופו של האדם, גינוני מלכות. זוהי בעצם הדרישה של הקדוש ברוך הוא מעם ישראל. ההקדמה הזו הייתה מאוד חשובה כדי להבין מה פשר הנושא הזה שנקרא אחרית הימים. למה צריך את זה בכלל? מה חסר לעולם שימשיך ויזרום כמו שהוא זרם כל ההיסטוריה, קצת מלחמות, אנשים מסתדרים, חוזרים לסדר היום. חכמי הסוד מסבירים שהתוכנית האלוקית המקורית היא לברוא בני אדם כדי להטיב להם. רק רצה שיעבדו לפני כן. למה זה נושא בפני עצמו? אבל רצה שיעבדו ויקבלו את ההטבה בתמורה לעבודה. לכן ברא את האדם האמיתי נשמה, שזו הנשמה הרוחנית שהיא לא מתה אף פעם, שם אותה בתוך גוף, שזה הלבוש, לתקופה מסוימת. האדם מתמודד בעולם עם יצרים וניסיונות, אם זוכה מקבל את שכרו בזכות ולא בחסד. אבל יש זמן העבודה ויש זמן קבלת השכר. לזמן העבודה הקדוש ברוך הוא הקציב זמן. כשמסתיים זמן העבודה, מגיע זמן קבלת השכר, זה מה שנקרא בשם אחרית הימים וימות המשיח. רק לפני שמגיעים לימות המשיח, קודם כל חייבת להתרחש בעולם מלחמת גוג ומגוג. מלחמת עולם בין הנצרות לבין האסלאם, תכף נראה את המקורות כאן בפסוקים ודברי המלבים, שחי לפני כ-150 שנה וסיכם לנו את הפסוקים, חייבת להתרחש מלחמת עולם בין הנצרות לבין האסלאם. מעניין שכל אותם שלא התעסקו עם עם ישראל בהיסטוריה, כמו הסינים, שהם אין ספור בני אדם, היפנים, התאילנדים, כל אלה לא נמצאים ברשימה של מלחמת גוג ומגוג, כפי שנראה בהמשך את רשימת המדינות. דווקא הנצרות והאסלאם הם שיבואו נגד ישראל וידרשו מאיתנו את ירושלים. אלה פסוקים מפורשים, כותב המלבים, מכאן מוכח שלפני שיבוא המשיח, ירושלים תהיה שלנו ואנחנו נהיה כאן בארץ. את זה הוא כתב לפני 150 שנה, כשארץ ישראל הייתה שממה. אז הוא אומר, טעות בידם של אותם אנשים שחושבים שאנחנו בגלות, במשיח, ואנחנו עולים לארץ ישראל, אבל עד אז ארץ ישראל ריקה. תדע לך, הוא אומר, שתהיה תקופה שבה יהיה שלטון יהודי בארץ ישראל, וירושלים תהיה שלנו. והשלטון היהודי הזה יהיה באופי מנוגד לתורת ישראל. כמו שכתוב בגמרא במסכת סוטה על אותה תקופה, שבעקבות המשיח, החוצפה, כלומר, החוסר דרך ארץ, חוצפה יסגה, חוצפה תגדל. מי שיודע לפני 50 שנה, איך היו צעירים מתנהגים עם הוריהם ומה קורה היום? רואים נפילה מדהימה. מאות שנים, אלפי שנים לא הייתה קריסה כזו. אבל זה נצפה מראש, שהחוצפה תגדל באותה תקופה, ועוד סימנים שנראה אותם בהמשך. בין השאר כתוב שם, ומלכות תהפך למינות. כלומר, יש שלטון יהודי בארץ ישראל, מלכות, לאו דווקא מלך עם כתר. בלשון חז"ל, מלכות זה שלטון. גם בזוהר, כשמדבר על מלך פרס וכו', מדבר על שליט פרס. מלכות תהפך למינות. השלטון היהודי יהיה, מה זה מינות? כפירה, אפיקורסות, נגד התורה. וירושלים אז תהיה שלנו, כותב המלבים, שנאמר, ושמתי את ירושלים ספרה לכל העמים. יש כמה וכמה פסוקים שמדברים על כך שירושלים תגרום למלחמת גוג ומגוג. כך נאמר בזכריה פרק י' ד', ואספתי את כל הגויים אל ירושלים למלחמה. העילה למלחמת גוג ומגוג תהיה ירושלים. תכף נראה מדוע דווקא ירושלים. כשיבואו נגד ישראל ויגידו לנו ירושלים לא שלכם, יפרוץ סכסוך בינם לבין עצמם,
ויקו אלה באלה, שנאמר חרב איש באחיו תהיה, ואז עוברים לתקופה הטובה יותר שנקראת בשם ימות המשיח, שזוהי בעצם התכלית של כל ההיסטוריה להגיע לאותה תקופה. לכן תמיד אני אומר שמבין עשרות הרצאות שיש בתחומים שונים, ההרצאה הכי מרכזית זו ההרצאה שלנו הערב. ההרצאה שהכל מסתובב סביבה, כשמכירים את כל הנושא של אחרית הימים וימות המשיח, מבינים את תכלית החיים, מה המטרה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, מה פשר הסכסוך היהודי ערבי, על מה צריך לשים דגש עיקרי בחיים ומה תפל ולא צריך להתייחס אליו בכלל. אבל נתקדם כמו שהזכרנו צעד אחר צעד. כשאנשים שואלים, תגיד לי מתי יבוא המשיח? אז מה התשובה? אתה רוצה לברר תאריכים, תפתח ספר דניאל, בסוף יש מספרים, חשבונות, תעשה את החשבונות, אולי תצליח לגלות. אבל טיפח רוחן של מחשבי קיצים. אדם שרוצה לעשות חשבונות לעצמו, שיעשה, אבל אסור לו לפרסם לאחרים. מדוע? כי מה יקרה אם הוא קובע תאריך מסוים, בסופו של דבר מגיע התאריך הזה, והוא פרסם, נניח שיש לו זקן גדול, והוא פרסם לכולם, בשנה מסוימת יבוא משיח. כולם מצפים לאותה שנה. אם השנה חולפת ומשיח לא בא, מה אומרים כולם? סימן שלא יבוא. אז הוא מפיל אותם בכפירה. לכן כתוב טיפח רוחן של מחשבי קיצים, כך כתוב בתלמוד מסכת סנהדרין, אבל פיש חזל לא היו רגילים לקלל, פה יצאו מגדרם והשתמשו בניסוח כזה חריף, טיפח רוחן של מחשבי קיצים. אבל להתעסק בסימנים שנאמרו על אותה תקופה, לא רק מותר, אלא רצוי ומצווה וטוב, כי במשך כל ההיסטוריה, עם ישראל תמיד בדק בכל תקופה, באיזו תחנה אנחנו נמצאים. לפני 1500 שנה, בזמן האמוראים, חיפשו באיזו תקופה אנחנו נמצאים. 300 שנה אחר כך, בזמן הגאונים, בדקו באיזו תחנה היסטורית אנחנו נמצאים. אחר כך בתקופת הראשונים, תמיד כל ההיסטוריה עם ישראל בדק על פי הנבואות, באיזו תחנה אנחנו נמצאים. לפני קצת יותר משנתיים הגיע אליי עורך מערוץ 2 בטלוויזיה, ביקש לערוך סרט על אחרית הימים. אז השאלה הראשונה שלו הייתה, מה קרה בדור שלנו שמדברים כל כך הרבה על גאולה ומשיח? הרי התנ"ך כתוב כבר הרבה שנים. עניתי לו שראשית זה לא נכון שרק עכשיו מדברים, כי תמיד עם ישראל ציפה למשיח. אבל זה נכון שיש משהו מיוחד בדור שלנו. ואם אתה רוצה, בוא נעבור על הסימנים שנאמרו על אותה תקופה, ותבדוק בעצמך האם יש משהו שכתוב ואנחנו לא רואים, או שהוא כבר התגשם, או שאנחנו בעיצומה של ההתגשמות. אנחנו נראה מיד עשרות סימנים שנאמרו על אותה תקופה, וככה אדם יוכל לבדוק בעצמו, בלי פרשנויות, לבדוק בעצמו. האם באמת אנחנו נמצאים בתקופה מיוחדת, או שהתקופה הזו היא רגילה כמו כל התקופות שהיו לנו בהיסטוריה. על אותו זמן של ערב בו המשיח, נאמרו דברים גדולים ונשגבים, אבל כמו שהזכרתי, אנחנו נפתח כאן בלשון הזוהר. אומר הזוהר כך, רבי שמעון פתח ואמר, מי זה רבי שמעון? רבי שמעון בר יוחאי. וזכרתי את בריתי יעקב, זה פסוק שנאמר על תקופת הגאולה, שהקדוש ברוך הוא אומר, וזכרתי את בריתי יעקב ואת בריתי יצחק וכו'. שואל רבי שמעון בר יוחאי, מדוע המילה יעקב כתובה כאן בכתיב מלא עם וו? בכל מקום יעקב כותבים בלי וו. מה פשר תוספת הוו שבזמן הגאולה נאמר וזכרתי את בריתי יעקב? הרי הזוהר זוהי תורת הנסתר. תורת הנסתר מגלה לנו מה מסתתר מאחורי הדברים. כל אות בתורה יש בסודות. אומר רבי שמעון כך, המקרא הזה נאמר על הגלות של ישראל, משום שכשהם נמצאים בגלות, בזמן ההוא שיפקדו לגאולה, ייפקדו בסוד הוו, וזה יהיה באלף השישי. כבר אומר לנו רבי שמעון בר יוחאי, שהוו שנמצא במילה יעקב על תקופת הגאולה וזכרתי את בריתי יעקב, תוספת הוו באה לרמז שאנחנו ניפקד באלף השישי. במשך ההיסטוריה, עיקר המאבק שלנו לא היה עם בני ישמעאל, אלא בעיקר עם בני אדום. מסעי צלב, אינקוויזיציה, השמדות, פוגרומים, זה היה בעיקר עם הנצרות.
בשנים האחרונות, בעשרות השנים האחרונות, מאז שעלינו לכאן, יש תפנית. עם הנוצרים אנחנו די מסתדרים. עיקר הבעיה שלנו דווקא עם הישמעאלים, וכל זה נצפה מראש. כלל גדול צריך לזכור, אדום, עשיו ונצרות, כל אלה דבר אחד. יש מקום בתנך שהאדומים האלה נקראים בשם שחורים, בחזון ארבע המרכבות, שם הם נקראים גם בשם שחורים. כל זה נצרות. ישמעאל, מוסלמים, זה דבר אחר. זאת אומרת, יש את שלושת הגושים האלה, עם ישראל, הנצרות והאסלאם. הנוצרים אלה בני אדום, בני עשיו, עשיו הוא אדום, שרומא מסמלת אותה, הרי רומא שהחריבה את הבית השני, היא היום מרכז הנצרות בכל העולם, המסעי צלב, הכל בא משם. וישמעאל אלה הערבים. אומר רבי שמעון, שבאלף השישי, אז תהיה הגאולה. הוא ממשיך ואומר כך, זה פלא איך שהוא הולך ומתקדם ונותן לנו מספרים. ב-66, זה מאוד מעניין, את הוו של הפסוק, הוא שוב כופל אותו, 6 ו-6. ב-66, קרבות התעוררו בעולם לכיוון צפון. הוא מדבר פה על הצפון, שבשנת 66, סמך וו, הוא לא אומר לנו איזה סמך וו, אם זה תף שין סמך וו, או תף רש סמך וו, או תף סמך וו, אבל הוא מזכיר כאן סמך וו. ב-66, וקרבות התעוררו בעולם לכיוון צפון, והסימן הוא כל הנפש הבא ליעקב מצרימה, כל נפש 66. אחר כך הוא ממשיך ומפרט שמאז יהיו עוד שנים של התפתחויות, הוא מדבר כאן אפילו על טווח של עשרות שנים, ובהמשך הוא כותב, ובני ישמעאל עתידים בזמן ההוא לעורר מלחמה עם כל עמי העולם לבוא על ירושלים. ככתוב, ואספתי את כל הגויים אל ירושלים למלחמה. ונאמר, התייצבו מלכי ארץ ורוזנים נוסדו יחד על השם ועל משיחו, ונאמר בהמשך, יושב בשמיים ישחק, השם ילעג למו. באמת הזוהר צפה שבאחד מה-66 של השנים של האלף השישי, יהיו מלחמות מצד צפון, הוא מדבר על התפתחויות מעניינות, לא הקראתי כאן את הכל, על עוד תרחישים שעתידים להיות באותה תקופה. המעניין הוא שהנושא הזה של המאבק של עם ישראל עם הישמעאלים, עם המוסלמים, מופיע בזוהר באין ספור מקומות. הזוהר מספר שמכיוון שישמעאל נימול, אבל המילה שלו היא לא מושלמת, הם רק מלים בלי לעשות פריאה, לכן הם יקבלו שלטון על ארץ ישראל למשך תקופה מסוימת. הזוהר אומר שבעיקר בזמן שהארץ תהיה ריקה מיושביה, הם ישלטו בארץ ישראל, כמו שהברית מילה שלהם ריקה מתוכן. וזה מעניין, שבזמן שהזוהר נכתב לפני כ-2,000 שנה, מי יכל לצפות שכשנחזור לכאן נמצא את הערבים? הרי היו כאן מסעי צלב שניסו לכבוש את הארץ. היו כאן צלבנים באותה תקופה. הביזנטים ועוד אחרים ניסו לכבוש את הארץ. אבל דווקא הערבים, המוסלמים, הם שתפסו אחיזה. בתלמוד, במסכת בבא בתרא, יש כמה משפטים פשוט מדהימים, כמו משל שכתוב שם, והגאון מליסה, בעל הנתיבות, פירש את המשל הזה בצורה מדהימה. כתוב שם כך, רבה בר בר חנה מספר שם משלים כאילו על עצמו, מספר על עצמו כאילו שקרה כך וכך, וכל המשלים האלה יש להם נמשל, זה בא להעביר מסר לדורות מה עתיד להיות. כי במשל הכל שם מוזר, אבל כדרך החוכמה שהיא נסתרת במשל ויש לזה נמשל. אומר רבה בר בר חנה כך, פעם אחת הוא אומר, הפלגנו בספינה בים, והנה ראינו מקום שנדמה לנו כאי. ירדנו מהספינה, הדלקנו אש, בישלנו, ולא ידענו שאנחנו נמצאים על גבו של דג מסוים. כשהיה חם לדג, הוא התהפך, וכולנו נפלנו למים. ואם לא שהספינה הייתה קרובה, היינו מתים בוודאות. מה הוא רצה בסיפור הזה? מה הוא רצה במשל הזה? אומר הגאון מליסה כך, אני אקריא את דבריו. פה בספר טובך יביאו, עמוד קי"ב, מביא את דברי הגאון מליסה, בעל הנתיבות, שחי לפני כ-200 שנה. הוא כותב כך, ובאר בעל הנתיבות,
שראה רבה בר בר חנה ברוח הקודש, זה נכתב לפני 1500 שנה, התלמוד. הוא ראה ברוח הקודש שבאחרית הימים תהיה לישראל ממשלה על אומה אחת. עם ישראל ישלוט בעם אחר. מי יכול לחשוב על זה אז? ויחשבו שאין לאומה הזו שום תקווה להתגבר על ישראל. ולכן ישראל יכניעו אותם יותר תחת ידם. אבל האומה הזו, כשיציקו לה מאוד, תהפוך את הקערה על פיה ותתנגד על ישראל. ואם לא שהמשיח קרוב לבוא, יתבעו ישראל מרוב הצרות. הוא מביא כאן בהמשך, שכשהרב נחום פרצוביץ', זכר צדיק לברכה, שמע את דברי הגאון מליסה, הוא אמר שהוא עצמו אמר את הדברים ברוח הקודש. מי יכל אז לצפות שעם ישראל יהיה לו שלטון? הרי עם ישראל באותה תקופה היה נרדף בין הגויים. ולא רק שתהיה לו ארץ משלו, אלא עוד הוא ישלוט בעם אחר. זה מה שהוא ראה שם, שיורדים מהאונייה על אותה יבשה, חשבו שזה אי, עם ישראל בא לארץ ישראל, אומר הנה, כאן תהיה לנו מנוחה. ואז נאחזים ומבשלים, אבל החום הזה, ככל שהוא הולך וגובר ומציק לדג הזה שנמצא שם, בסופו של דבר הדג הזה מתהפך ומשליך את כולם למים. ואם לא שהספינה קרובה, אם לא שהגאולה ממש קרובה, המשיח ממש קרוב, עם ישראל לא יוכל להחזיק מעמד באותה תקופה. למעשה, כשרוצים לבחון ולבדוק את תקופת אחרית הימים, יש עשרות סימנים שנאמרו על אותה תקופה, ונעבור עליהם במהירות. ראשית כתוב שימי אחרית הימים ומלחמת גוג ומגוג תתרחש רק לאחר שעם ישראל יבוא לארץ ישראל. זה נאמר בפסוקים בספר יחזקאל, אולי נקריא כאן את ספר יחזקאל פרק למד ח', ויהי דבר השם אליי למור. בן אדם, שים פניך אל גוג, ארץ המגוג, נשיא, ראש משך ותובל והנווה עליו. הוא אומר לו, תפנה את נבואתך לגוג, זה שם האדם, ארץ המגוג, שם של מדינה, נשיא. התואר של גוג לא מלך ולא ראש ממשלה. מה יהיה התואר שלו? נשיא. הנשיא גוג. ראש משך ותובל, הוא יעמוד בראש קואליציה של מדינות, והנווה עליו, תתנבא. ואמרת כה אמר השם אלוקים, הנני אליך גוג, נשיא, ראש משך ותובל, ושובבתיך, אתה תצא כמו שובב למלחמה הזו, כלומר בלי היגיון. כמו ילד שובב. ונתתי חכים בלחייך, מין דופסנים כאלה, בלחיים, אני אמשוך אותך למלחמה, אף על פי שאף אחד לא יבין, בשביל מה אתה צריך את זה? אבל אתה תצא למלחמה הזו. בהמשך, יש עוד רשימה של מדינות. פרס, קוש ופוט איתם, גומר וכל אגפיה, בטו גרמה ירקתי צפון ואת כל אגפיו, עמים רבים איתך. תכף נראה מי אלה המדינות האלה. מתי זה יקרה? מימים רבים תיפקד. הוא אומר לו, זה עוד הרבה זמן, יחזקאל חי לפני 2500 שנה. הוא אומר לו, זה יהיה עוד הרבה זמן. באחרית השנים, כשיגיע הסוף, כמו שראינו קודם, הסוף, כלומר, לקראת זמן קבלת השכר, שזה ימות המשיח, הזמן הכי טוב של כל ההיסטוריה, כמו שנראה בהמשך. באחרית השנים תבוא אל ארץ משובבת מחרב. אתה תגיע לארץ שהיא שובבה מרוב מלחמות. מקובצת מעמים רבים, אחרי שכבר נתקבץ לכאן מהרבה עמים. באחת ההרצאות, כשהגעתי לכאן, מישהו קטע אותי, אז אולי זה אמריקה, גם לשם התקבצו מהרבה עמים. אמרתי לו שימתין, שמשך. על הרי ישראל אשר היו לחורבה תמיד. כתוב בפירוש, על הרי ישראל, אשר היו לחורבה. מה פירוש היו לחורבה? כשאתה תבוא כבר לא יהיו חורבה. זאת אומרת שארץ ישראל תהיה חריבה במשך זמן רב. עם ישראל יתקבץ לכאן, יבנה את הארץ, ואז אתה תתאסף, גוג עם כל המדינות שראינו קודם, ואתה תדרוש מישראל משהו. מה תדרוש? כאן לא כתוב בפרק יחזקאל למדחת. אבל בזכריה, פרק י' ד', שם מסביר, כשהוא גם מדבר על מלחמת גוג ומגוג, שם הוא מסביר מה תהיה העילה למלחמה. שם נאמר שהם יבואו על ירושלים. יאמרו לנו, ירושלים לא שלכם, תנו את ירושלים. מי יכל, אפילו לפני 100 שנה, כשלא היינו כאן בכלל, מי יכל לחשוב ולחלום שירושלים תהיה עילה למלחמת עולם? מי שזוכר את הסכם השלום עם ערפאת, ברק כמעט חתם איתו הסכם שלום. על מה נפל הסכם השלום? על הכל הם סיכמו, חוץ מירושלים. ירושלים הפילה את הסכם השלום. ויש לנו נבואות על כך שירושלים תהיה ספרעל לכל העמים. מה פירוש ספרעל? היא תהיה הפיתיון שימשוך את כולם. האם יש שנה מוגדרת שבה תהיה מלחמת גוג ומגוג? התשובה היא שבכלל כל הנושא הזה של גאולה
אומרת הגמרא שיש פסוק שאומר שהגאולה תבוא בעיתה. מה זה בעיתה? בזמנה. וכתוב אחישנה. מה פירוש אחישנה? אזרז אותה. שואלת הגמרא, אז מה האמת? האם הגאולה תבוא בעיתה בזמן שהקדוש ברוך הוא יקציב מראש? נתן תקופת עבודה, שזה מה שנאמר, שית אלפי שנים קיים העולם. ששת אלפי שנים הוקצבו לעולם. בספר אותיות רבי עקיבא כתוב שזה 6,000 ועוד קצת. אבל איך שלא יהיה, בסביבות 6,000, זה מה שהוקצב לעולם. זה נקרא בעיתה. שאז אם הגיע הזמן, ועם ישראל עדיין לא משתנה כמו שצריך להשתנות, השעון מעורר מצלצל, יש גאולה. אבל יש אפשרות של אחישנה, מה פירוש אחישנה? אזרז אותה. יש אפשרות לעם ישראל לזרז את הגאולה. אבל לזירוז הגאולה יש תחנות יציאה. יש כל מיני תחנות יציאה. יש שנים מסוימות שנקראות בשם זמנים המסוגלים לגאולה. זמן שהוא מסוגל לגאולה. כמו שכשמגיעים מכביש ירושלים תל אביב לכיוון תל אביב, אז יש כל מיני מחלפים כאלה שאפשר לצאת מהם. יש קיבוץ גלויות, יש דרך השלום. פספסת יציאה אחת, צריך להמתין ליציאה הבאה. ככה גלות יש לה סוף. הכביש נגמר במקום מסוים. אבל בדרך יש תחנות יציאה. אם עם ישראל מנצל, עולה על הגל, מצליח לצאת משם. אם לא זוכה, צריך להמתין לתחנה הבאה, שנים המסוגלות לגאולה. גם הנושא הזה של גוג ומשיח, מי יהיה גוג? אותו מלך שילחם את מלחמת העולם הזה, שבין הנצרות לבין האסלאם, כמו שנראה מיד. ומי יהיה משיח? האם זה אדם אחד לאורך כל ההיסטוריה? כתוב שלא. יש נפש גוג ויש נשמת משיח. מדי פעם, כשמגיע הזמן המסוגל לגאולה, שולח הקדוש ברוך הוא את נפש גוג באדם מסוים, כמו עיבור נשמה, שהוא מקבל את הנשמה הזו, והוא הופך להיות גוג. אם הדור זוכה, אז הוא שנעשה גוג, ומישהו אחר שהוא מזרעו של דוד המלך, מקבל נשמת משיח, יוצאים למאבק, ובסופו של דבר, מופיע המלך המשיח, בית המקדש נבנה, תחיית המתים, העולם עובר לשלב של זמן קבלת השכר. אם לא זוכים באותה תקופה, אז זה מת, או שאם מדובר בעיבור נשמה, אם הוא נולד עם נשמת גוג, אז זה הוא עד שמת. אם יש לו רק עיבור הנפש הזו של גוג, אז היא מסתלקת ממנו ועוברת לאדם אחר. לפי העניין. ואותו הדבר גם במשיח. לכן הגמרא אומרת, ביקש הקדוש ברוך הוא לעשות את סנחריב גוג, ואת חזקיהו מלך יהודה משיח. מה פירוש ביקש? הרי יש אדם מסוים. התשובה היא שגם אדם חי יכול לקבל עיבור נשמה של משיח, וזה יכול לקבל עיבור נפש של גוג, ואז הדברים מתפתחים. להחליט מי הוא משיח, להחליט מי הוא גוג, כמובן שלא שייך. אבל כשרואים סימנים כאלה, בפרט שהמלבים כותב בזכריה, על פי פסוקים, שלפני מלחמת גוג ומגוג, קודם כל, בבל טיפול ביד מדינה נוצרית. מי זו בבל? עיראק. למה דווקא היא טיפול ביד מדינה נוצרית? מסביר המלבים כך. הרי כל התכלית, כל המטרה של מלחמת גוג ומגוג, למה צריך אותה? וכי אי אפשר שיבוא משיח בלי מלחמת גוג ומגוג? למה צריך את המלחמה הזו? יש שתי סיבות למלחמת גוג ומגוג. הסיבה האחת שהקדוש ברוך הוא קודם כל משלם לאויבי ישראל על כל הצרות שעשו לנו כל ההיסטוריה. צריך להגיע זמן קבלת השכר, ימות המשיח, אבל מה עם כל אלה שעשו צרות לעם ישראל? צריך לשלם להם. אז מביא אותם בגלגול שוב את כל אלה שעשו צרות כל ההיסטוריה, נבוכדנצר חוזר וכל השאר חוזרים בגלגול. במקום להקות את אלה לבד ואת אלה לבד, את הנוצרים לבד ואת המוסלמים לבד, ועכשיו נבין למה הסינים והיפנים מחוץ לתמונה, כי הם לא עשו צרות לישראל כל ההיסטוריה. אבל אותם שכן עשו צרות לישראל, במקום להקות כל אחד בפני עצמו, אוסף את כולם הקדוש ברוך הוא נגד ישראל, ירושלים ספרה לכל העמים. אבל כשבאים, חרב איש באחיו תהיה, הם מכים אחד בשני. מלחמת העולם האחרונה, כתוב שהיא תהיה המלחמה הכי קשה בהיסטוריה, אבל היא תהיה מלחמת דת בין הנצרות לבין האסלאם. מעניין שבמדרש תהילים, יש מדרש נכתב לפני קרוב ל-2000 שנה, מדרש תהילים פרק קופטט, כתוב שם ששלוש פעמים יעלה גוג ומגוג על ישראל. אז יש שאומרים ששלושת הפעמים האלה זה מתייחס למלחמת העולם הראשונה, למלחמת העולם השנייה ומלחמת העולם השלישית שכנראה תהיה האחרונה, אם באמת שני אלה ברשימה של שלושת המלחמות שבמדרש תהילים מדבר עליהם. גם המלבים מזכיר ביחזקאל פרק למדבט,
הוא מזכיר את העניין הזה בפסוק י"ז. הוא כותב כך, הוא מסכם את כל העניין הזה של מלחמת גוג ומגוג. זה פשוט מדהים, מי שיקרא את הפסוקים האלה לא יאמין שזה נכתב לפני 150 שנה. המלבים, הרב מאיר לייבוש בן יחיאל מיכל, הוא חי באירופה לפני 150 שנה, היה פשוט גאון בפענוח הפסוקים, ובפרק למדבט פסוק י' ז' סיכם לנו מה יקרה באותה תקופה. הוא כותב כך, הנה בעת קץ. מה זה בעת קץ? כשמגיעים לסוף. אחר שכבר ישבו ישראל על אדמת ישראל, מאיפה הוא יודע שזה אחרי שנשב כאן? הרי בזמנו ישראל הייתה שממה. כי יש פסוק מפורש, מקובצת מעמים רבים, כמו שראינו קודם. אחר שכבר ישבו ישראל על אדמת ישראל, ועדיין משיח לא בא, עתידים האומות להתאסף לכבוש את ירושלים. הוא אומר, כל הגויים יבואו נגד ישראל, יגידו לנו ירושלים, לא שלכם, תנו לנו את ירושלים. מאיפה הוא יודע את זה? שוב, מפסוקים, כמו שהזכרנו קודם. ויבוא גוג, נשיא משך ותובל מארצות הצפון והמערב, שהם הערלים הנקראים אדום. הוא מזכיר כאן את המערב ואת צפון. מה זה צפון בתנך? כל מקום שכתוב צפון בתנך, מי זה צפון? זוהי בבל, עיראק. מצפון תיפתח הרעה, התנבא ירמיהו הנביא, ובבל היא זו שהחריבה את הבית הראשון. מכיוון שבבל המקראית נמצאת צפונית לארץ ישראל המקראית. לכן נקראת צפון. אז הוא אומר שיבוא גוג, שהוא הנשיא של משך ותובל. צריך לזכור ששמות המדינות התחלפו במשך ההיסטוריה. למשל, קראנו כאן פרס. פרס תהיה גם כן שותפה למלחמת גוג ומגוג. מי שיחפש היום בכל האטלסים בעולם, אין מדינה שנקראת בשם פרס. מי זה פרס של היום? איראן. שינתה את השם שלה. כך דרך העולם שהמדינות משנות שמות. צריך לדעת מי אלה המדינות היום. אז הוא אומר שיבוא גוג, נשיא משך ותובל, מארצות הצפון והמערב. מערב היום למי אנחנו קוראים מערב? ארצות המערב. והוא מחבר אותם יחד, את עיראק עם המערב. והוא אומר שהוא הנשיא של שניהם. שהם הערלים הנקראים אדום, ומשך ותובל הם מבני יפת הגרים באירופה. פרשת נוח. יפת ילד את משך ותובל. ושם אמר, איפה שם? בפרק למדחת, בהמשך. כי פרס קוש ופוט איתם. חוץ מהמדינות האלה שהוא הזכיר, שזה אירופה, מערב וצפון, פרס, קוש, מי חשב על פרס עד לפני לא הרבה זמן, אבל פה כתוב שפרס תהיה מרכיב בקואליציה הזו. פרס, קוש ופוט איתם, וכן בטו גרמה, שהם כולם נימולים מחזיקים בדת ישמעאלים. זאת אומרת, בני אדום אלה הנוצרים, עם הישמעאלים, עם המוסלמים, והם התאספו עם בני אדום לכבוש הארץ מיד ישראל. כלומר, תהיה קואליציה של מדינות בעולם, יגידו לישראל, ירושלים, לא שלכם, תנו את ירושלים. אבל בבואם יעשה ביניהם מהומה, וילחמו איש באחיו. היינו אדום וישמעאל, מה זה אדום וישמעאל? הנוצרים והמוסלמים. יילחמו זה בזה מפני שאמונתם מפורדת, מלחמת דת. רק לאחרונה בוש יצא לתקשורת והודיע שיש כאן מלחמה בין האסלאם לבין המערב. לפני כן הוא תמיד טען שיש כאן מאבק רק בטרור. היום הוא כבר מגדיר את זה בשם אסלאם. מה שבן לדן אמר תמיד, שאנחנו נלחמים, יש כאן מסע צלב של הנוצרים, ויש כאן מלחמת דת. בן לדן תמיד טען שזוהי מלחמת דת. מי שהיה אומר את הדברים לפני כמה עשרות שנים, היו לועגים לו. מי שהיה קורא את המלבים, זה היה נשמע לו מאוד מוזר. איך ייתכן? איך ייתכן שהנוצרים והמוסלמים יקו אחד בשני? הם חברים טובים. אבל נפלו התאומים, פיגוע במדריד, בספרד, ואז אף אחד לא הבין מה הם רוצים מהספרדים. יצא בן לדן לתקשורת, יש לנו חשבון ארוך עם האינקוויזיציה הספרדית מלפני 500 שנה. דת, כל הזמן מדגיש את הדת. לאחר מכן שגרירויות של מדינות אירופאיות עולות באש במדינות מוסלמיות. פרעות של מוסלמים בצרפת, איך הצרפתים חיבקו אותם בהתחלה? לא האמינו שהמוסלמים יצרו נגדם. העולם הולך לקראת מלחמת עולם בין הנצרות לבין האסלאם. כשנחבר את המפה הכלל עולמית, ממש רואים שהדברים הולכים לקראת הכיוון הזה שמדבר המלבים, מלחמת דת בין הנצרות לבין האסלאם. אבל מה שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו, אז למה צריך שיבואו נגדנו? הקדוש ברוך הוא רוצה להקות אותם? שיקו אחד בשני. למה צריך שיבואו נגדנו ויגידו לנו ירושלים לא שלכם? ועוד המלבים כותב בזכריה,
אולי כדאי באמת כאן להקריא את לשונו, יש בזכריה פרק ו', חזון ארבע המרכבות, ויזעק אותי וידבר אליי למור, כך אומר הנביא זכריה, ראה, היוצאים אל ארץ צפון, הניחו את רוחי בארץ צפון. אותם שיצאו, הסוסים השחורים שהלכו להילחם בארץ צפון, שזוהי עיראק, הניחו את רוחי, הם הרגיעו אותי, בזה שהם נלחמו בהם. אומר המלבים, השחורים שהיא מלכות רומי, שהיא תצא אל ארץ צפון לתפוס מלכות שמה, מה זה מלכות? שלטון. זאת אומרת שהאדום, הנצרות, ילכו לתפוס שלטון בבבל, בצפון. הרד"ק כותב על הפסוק הזה, אלה השחורים שיצאו אל בבל להשחיתה, עשו לי נחת רוח כשהשחיתו אותה. הנוצרים שהלכו למחוק שם, להרוס את עיראק, את בבל, אומר הנביא כאן בשם השם, עשו לי נחת רוח, הניחו את רוחי, את כעסי שהיה לי עליהם, לפי שהרעו לישראל יותר מדי. כמו שכתוב, אני קצפתי מעט והם עזרו לרעה. כלומר, מכיוון שבבל של אז הייתה הראשונה שהחריבה את הבית הראשון, אומר המלבים, הראשונה שטיפול ביד מדינה נוצרית לפני מלחמת גוג ומגוג, תהיה דווקא בבל, זוהי עיראק. ממשיך המלבים, השחורים שהיא מלכות רומי תצא אל ארץ צפון לתפוס מלכות שמה, וגם היא תהיה צפונית. זאת אומרת, אותה מדינה נוצרית שתכבוש את בבל, גם היא תהיה צפונית. למה היא תהיה צפונית? כי היא עכשיו שולטת שם. ומשם תיפתח הרעה להחריב את ירושלים. המשפט הזה האחרון כאן הוא פשוט מדהים. המלבים כאן אומר לנו שאיזו מדינה תגבש את הקואליציה של מדינות העולם נגד ישראל ויאמרו לנו ירושלים לא שלכם, אותה מדינה שתכבוש את בבל. זאת אומרת, ככל שנראה את ארצות הברית הולכת ונעשית יותר נגדנו, כך נדע שאנחנו יותר ויותר מתקדמים בצעדים של הנבואה. היום, ביום הזה של ההרצאה כאן, הרי ארצות הברית ידידה טובה שלנו. כמה מסייעת, כמה מגבה, כמה עוזרת, אבל יש לנו כאן נבואה שככל שנראה את ארצות הברית מדברת יותר נגדנו, כי המלבים כותב שאותה מדינה שתכבוש את בבל, והיא מדינה נוצרית, תהפוך להיות בעצמה צפונית, כארץ צפון, ומשם תיפתח הרעה. כלומר, דרך הכיבוש שם הם יבואו בדרישה נגד ישראל, יאמרו לנו ירושלים לא שלכם. זה מאוד מתחבר למה שראינו קודם, בתרחישים שהולכים ומתחברים לכמין פאזל, בפרט אם נצרף את שאר הסימנים שנאמרו על אותה תקופה, אולי נקרא כאן מהתלמוד במסכת סוטה. התלמוד כידוע נכתב לפני כ-1600 שנה, והתלמוד מסכם לנו מה יהיה באותה תקופה, מלבד סימנים נוספים שמפוזרים בפסוקים, כמו למשל הפסוק הידוע, שכתוב שהקדוש ברוך הוא יקבץ את עם ישראל לארץ ישראל, כתוב שם, וקיבצתי מירכתי ארץ, בם עיוור ופיסח, הרע ויולדת יחדיו. כלומר, כשנעלה לארץ, מירכתי ארץ, מקומות הכי נידחים. אומר לנו הקדוש ברוך הוא, אתם תראו דבר מאוד מוזר. כשתעלו לארץ ישראל, וקיבצתי מירכתי ארץ, בם, בהם, בין אלה שיעלו, יהיו עיוור ופיסח, הרע ויולדת יחדיו. מה מכנה המשותף בין ארבעת אלה? אנשים מוגבלים שלא מתאימים לנסיעות ארוכות, אנשים עיוורים, אנשים נכים ברגליהם, נשים הרות, נשים יולדות. הוא אומר, כל אלה יעלו לארץ ישראל, הוליכם בדרך ישר לא ייכשלו בה. פסוק מאוד מוזר, איפה יש לך דרך ישרה בעולם מירכתי ארץ עד ארץ ישראל? תמיד יש הרים, יש גאיות, יש נחלים. אבל אנחנו היום בארץ ישראל, אנחנו כאן, הציבור שנמצא כאן באולם הזה, רואים על הפנים של כולנו שהגענו מהרבה מדינות. יש כאן אנשים שבאו ממרוקו, מתימן, מפולין, מכל מיני מקומות בעולם. אנחנו כבר כאן. האם הקדוש ברוך הוא יגשים את הנבואה הזו, קיים את מה שהוא הבטיח? קיים. מטוסים נוחתים. הרי המטוסים באים דרך האוויר, זוהי דרך ישרה. פעם לא הבינו איך הוא יביא אותנו דרך ישרה. הוליכם בדרך ישר לא ייכשלו בה. ואתה מדבר על ירקתי ארץ, אתה לא מדבר על שתי ערים סמוכות, מקומות הכי נידחים בעולם. אבל מטוסים באים דרך האוויר, זוהי דרך ישרה. מי יוצא מבטן המטוס? נשים הרות, נשים יולדות, אנשים עיוורים, אנשים נכים, יוצאים מהמטוסים. יש נשים שילדו במטוסים כשעלו לארץ, נשים תימניות, אתיופיות, ולא ידעו שהן מגשימות נבואה באותה שעה. על אותה תקופה נאמר שישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים כל ששון וכל שמחה, כל מצהלות, חתנים מחופתם,
כתוב שרחובות ירושלים ימלאו בקולות של ילדים משחקים. זקנים וזקנות ישבו ברחובות ירושלים. מי שקרא את הדברים לפני 700 שנה, עמד נדהם, איך ייתכן? הרמב"ן היה פה לפני 700 שנה, הרמב"ן בן נון, רבי משה בר נחמן. הוא כותב למשפחתו בחוץ לארץ, מה אגיד לכם על ירושלים? הוא בא לירושלים והייתה חרבה. הוא אומר, חיפשתי מניין של יהודים ואין בכל ירושלים. מצאתי רק צבאי אחד ושני בניו. אלה היו היהודים בירושלים, צבאי ושני בניו. אז אתה קורא בפסוקים, כל ששון וכל שמחה, אפילו קלה על ירושלים. לא היו קלות באותה. איזה חתן וקלה? איזה זקנים שישבו? קולות ילדים משחקים? היום אנחנו רואים את הפסוקים, שרים את השירים האלה, ולא יודעים שיש כאן הגשמה של נבואות. אנשים מתחתנים בירושלים, מקיימים נבואה, מגשימים נבואה באותה שעה. עוד נאמר על אותה תקופה, עתידה ירושלים שתתפשט על כל ארץ ישראל. זאת אומרת שתהיה תנופת בנייה בירושלים, עד שהיא תתחבר לכל הערים שמסביב, ומשם הלאה. תל אביב תהיה שכונה בירושלים. חולון, שכונה בירושלים. התקדמו הלאה, חיפה, בית שען, טבריה, כל אלה שכונות בירושלים. פעם היה קשה לעכל, ירושלים הייתה בין החומות כזו קטנה, עד לפני 100 שנה. מישהו חלם שיהיו פה למעלה מ-800,000 איש תוך פחות מ-100 שנה, שיהיו בירושלים מספר כזה של אנשים. נאמר, עתידה ירושלים שתגביה 3 פרסאות. גורדי שחקים. והגמרא שם שואלת, איך יעלו לבניינים כאלה גבוהים? אומרת הגמרא, יש עוד פסוק. שאז יאמרו בהתפעלות, מאלה כעב תעופנה, וחיונים אל ארובותיהם. כמו עננים, הם יעופו ללמעלה, וחיונים אל ארובותיהם. ככה מביאה הגמרא את הפסוק על איך יעלו לגבהים האלה. מי חשב אז שיהיה תעופה אווירית? והגמרא אומרת שאז יאמרו, מאלה כעב תעופנה, וחיונים אל ארובותיהם. אולי ארובותיהם זה ארובות של המעליות? מי יודע מה הכוונה שם? אבל חזל אמרו שלא תהיה בעיה, במהירות הם יעלו לגבהים האלה. לא פחדו לומר את הדברים, גם כשזה היה נראה מאוד מוזר. כי ידעו שאם כך קיבלנו בנבואה, כך יהיה. אומרת הגמרא במסכת סנהדרין, אמר רבי אבא, אין לך קץ מגולה מזה שנאמר, ואתם הרי ישראל ענפכם תיתנו, ופרייכם תישאו לעמי ישראל כי קרבו לבוא. מה פירוש הפסוק הזה? אומר רבי אבא, הוא היה גם מחכמי הזוהר, אבל המשפט שהזכרתי עכשיו נמצא בתלמוד. הוא אומר, נכון שיש עשרות סימנים שנאמרו על אותה תקופה של אחרית הימים, אבל הסימן הגדול יותר מכל הסימנים האחרים, כשתראה את ארץ ישראל נפתחת ומעניקה פירותיה. כשתראה יבול בארץ ישראל, שפע, אז תדע שאין לך קץ מגולה מזה, זה הסימן הכי גדול. ובאמת מי שמכיר את ההיסטוריה, הרי ארץ ישראל הייתה ארץ זבת חלב ודבש. יצאנו לגלות, היא ננעלה, שמרה אמונים לעם ישראל, לא נתנה לאף גוי להוציא ממנה שפע של פירות. היה כאן מרק טווין לפני 180 שנה. הסופר האמריקני הידוע שלח מכתב למשפחתו. הוא כותב שם כללה של כישוף רובצת על ארץ הקודש. אנשים זורעים, חורשים, שום דבר לא צומח. הוא לא ידע שזה לא כללה של כישוף, זה פסוק בתורה. בתורה הקדוש ברוך הוא מבטיח לעם ישראל, כשאתם תצאו לגלות, והשימותי אני את הארץ, ושממו עליה אויביכם הגרים בה. הוא אומר, אתם תצאו לגלות, אני הורס את ארץ ישראל. למה? כי ארץ ישראל יש לה תכונה שיכולה לסבול עבירות עד גבול מסוים. אם אתם מגזימים, היא מקיאה אתכם. ולא תקיע ארץ אתכם כאשר קאה את הגוי אשר לפניכם. זה כמו שכשאדם אוכל מאכל לא כל כך טרי, מערכת העיכול שלו יכולה להתמודד. אבל אם הוא אוכל דבר מקולקל, מוגזם, הקיבה פולטת. כך ארץ ישראל, יש בה קדושה, כל מקום בעולם אסור לחטוא. אבל יש שלב שארץ ישראל מקיאה, פולטת. לפעמים פוגשים חבר'ה צעירים בחול, והוא אומר ככה בגאווה, אני ירדתי מהארץ. אתה בטוח שירדת? אולי ארץ ישראל פלטה אותך? אולי אתה רק חושב שירדת? ובפועל ארץ ישראל לא רצתה אותך שם? לא פשוט המצב שיש היום כל כך הרבה יורדים בחוץ לארץ. וכמובן התפקיד שלנו להיות בפלטרין של מלך, בארמונו של המלך, ולהתנהג כראוי. הקדוש ברוך הוא מראש אומר לנו, שכשלא נהיה בסדר, אם לא נהיה בסדר, אז ניפלט מכאן. אבל הוא אומר לנו באותו פסוק, והשימותי אני את הארץ, ושממו עליה אויביכם הגרים בה. יגורו כאן אויבינו, יהיו פה גויים, אבל הם לא יצליחו להפריח. למה זה כך? אם הם היו מצליחים להאחז בארץ, שפע של פירות, כמו שאנחנו מצליחים היום, עם ישראל היום הגיע, ארץ ישראל ששמרה אמונים, פתאום נפתחת, מוציאה שפע.
אם היא הייתה מעניקה להם פירות כמו שהיא מעניקה לנו. הרי ישראל, חוץ ממה שהיא קדושה לכל הדתות, מבחינה אסטרטגית נמצאת בצומת יבשות במקום מאוד מרכזי. כולם רצו אותה. אם היו נאחזים בארץ, היה לנו היום לאיפה לחזור. כל הארץ הייתה מלאה בגויים. 2000 שנה היא הייתה מתמלאת בגויים, לא היה לנו לאיפה לחזור. אומר הקדוש ברוך הוא מראש, ושממו עליה אויביכם הגרים בה. הראה לי מישהו כתבה בידיעות אחרונות לפני מספר שנים, כשערפאת היה חי. ביקר בארץ שייך מוסלמי, הוא המזכיר של אנשי הדת המוסלמים באיטליה. הוא אומר לכתב בידיעות אחרונות, לדעתי ערפאת טועה, ארץ ישראל שייכת לכם ליהודים. הכתב אומר לו, אתה אומר דבר כזה? אתה מוסלמי, שייך, מזכיר אנשי הדת המוסלמים באיטליה. אתה אומר שארץ ישראל שלנו? הוא אומר לו, לכל מי שיש עיניים רואה שזה כך. שהרי 2000 שנה הארץ הזו הייתה שממה, כולם ניסו להפריח אותה ולא הלך להם. אתם באתם הכל פרח. זאת אומרת שאלוקים שמר לכם את הארץ. זה בעיניים של מוסלמי מחוץ לארץ, כנראה הוא לא נמצא בתוך כל השערה שכאן, אז קל לו להסתכל בעיניים יותר מפוכחות, והוא אומר, לכל מי שיש עיניים רואה את זה. לא הייתם כאן, הכל היה נעול, באתם הכל פרח, אלוקים שמר לכם את הארץ. והוא לא יודע שאלה פסוקים מפורשים, שכשנצא לגלות היא תנהל, וכשנחזור היא תיפתח, ואמר ריבי הבא, אין לך קץ מגולה מזה. אין סימן יותר גדול מזה לאותה תקופה של נבואות אחרית הימים, כשתראה את ארץ ישראל פורחת, תדע שאתה נמצא באותה תקופה. במסכת סוטה יש רשימה של סימנים. בעקבות המשיח, חוצפה יסגה, החוצפה תגדל. ויוקר יאמיר, הגפן תיתן פריה והיין ביוקר. יש שפע של פירות ואנשים יאמרו, אני לא גומר את החודש, אין לי כסף לקנות. ומלכות תהפך למינות. השלטון יהיה אנטי-תורני. ואין תוכחת, יהיה קשה מאוד להוכיח אנשים. בדורות הקודמים היית מוכיח אדם, היה מרכין ראש. היום אם אתה מוכיח מישהו, מאיר לו, אתה מתחרט על הרגע שדיברת. ואין תוכחת. והגליל, פה זה משפט שצריך להבין אותו, והגליל יחרב, והגולן יאשם, יאשם יהיה שממה. בתלמוד יש גרסה והגבלן, בתנא דבי אליהו כתוב הגולן, אבל ברור שהכוונה לאותו מקום. מה הכוונה הגליל יחרב? יש שני פירושים שם, יש שפרשו יחרב פיזית, שבתים יארסו, ויש אומרים שיחרב מלשון מקום יבש, כמו שמקום רטוב כשהוא מתייבש נקרא מקום חרב. כלומר, יתייבש מיושביו. אנשים יעזבו אותו ויברחו למקומות אחרים מסיבה כלשהי. הגליל יחרב והגולן יאשם יהפוך להיות שממה. ואנשי הגבול יסובבו מעיר לעיר ולא יכוננו. אותם אנשים שגרו בקו הגבול יסתובבו בתוך המדינה מעיר לעיר ולא יהיה להם איפה להיות. האם הכוונה כאן לאנשי גוש קטיף שפונו? לאנשי הצפון שבעקבות מתחי הקטיושות וכל מה שקורה שם מחפשים ונודדים בתוך הארץ, חיפשו להם מקומות אחרים? האם הכוונה לחיילים שצריכים לשמור על הגבולות, אנשי הגבול, משמר הגבול, מסתובבים בתוך המדינה ולא יכוננו, מכים בהם? אתה שומע חייל נהרג בירושלים ואתה לא מבין, הרי זו מדינה שלי, איך ייתכן? בעולם לא קורה דברים כאלה. שחייל של אותה מדינה יהרג בתוך המדינה, תמיד בגבול או במדינות אחרות. משפטים ש-1500, 1600 שנה היו סתומים, היום מקבלים משמעות. ממש רואים את ההתגשמות בזה אחר זה. וחוכמת הסופרים תשרח וירעכת עם העסק. התדמית של הציבור שומר המצוות תהיה תדמית ירודה. למה? כי אנשים איפה מכירים את הדתיים? או מאיזה תוכנית טלוויזיה שבא פוליטיקאי ומדבר על כסף, או איזה חרדי שמציגים אותו באור שלילי בכלי התקשורת, וזהו. אבל כשאדם מכיר את היהדות מבפנים, לא איך שאדם מתחזה, יתחפש לדתי, אלא מה שהתורה מלמדת, הוא רואה את היופי של התורה. כשהוא רואה באמת את החסד ואת האחווה והאהבה שיש בתוך מי שיש לו יראת שמיים אמיתית, אז הוא רואה עולם אחר. אנשים באים ומתחננים לפת לחם. אנחנו מכירים אנשים שמכרו תכשיטים מהחתונה. אישה מוכרת את הבת נישואים שלה, מוכרת את השעון. אנשים ממש מתחננים וממש מוכנים להתבזות בשביל לקבל עוד קצת אוכל. מדברים על אוכל, לא מדברים על מותרות,
ולא שחיתנו את הילדים ונכנסו לחובות של עשרות אלפי דולרים. זה דברים מינימליים, האוכל שהם יום יום, הדברים של אוכל יום יום. ב-1989, כביש ירושלים תל אביב. מחבל מדרדר אוטובוס לתהום. 17 הרוגים. לאחר פינוי כל הפצועים, עשרות מתנדבים עוסקים באיסוף ופינוי גופות חללי האסון. לאחר כמה שנים של התארגנות ספונטנית של המתנדבים, נתנו ב-1995 אישור לארגון זקה להיות הגוף הרשמי במדינת ישראל, המטפל בפינוי גופות של מוות לא טבעי. ארגון זקה מנה היום 604 מתנדבים, חלוקה של 6 יחידות מחוזיות בפריסה ארצית מלאה. עבודת קודש. אין לי פשוט הגדרה אחרת מאשר להגדיר את הפעילות הזה כעבודת קודש. בעצם גוף התנדבותי שאי אפשר בלעדיו בזמני האסון. אתה רואה על עצמם הרשת של מוטיבציה ושליחות קודש לבצע את המשימה. היחידה הזאת היא תנאי כחלק מיחידות חילוץ והצלה. אני לא יודע איך אנחנו היינו מסתדרים ללא החבורה הזו. את המיומנות שיש לכם ואת היכולות שיש לכם ואת הכושר שיש לכם ואת האמונה שיש לכם אין לנו. גוף כזקה מחויב המציאות וכמעט בכלל את הסרטים. והשראה שיש לו גוף כזה. זה משפיע על העבודה, זה משפיע על חיי המשפחה בימים שאחר כך. אחרי גם פעמים שיצאתי, שהייתי באמצע חתונה של משפחה וקיבלתי דיווח על אירוע ויצאתי, וכבר לחתונה לא יכולתי לחזור, כי לחזור מפיגוע לחתונה זה לא שייך. לא אנחנו, אז לא היה מי שיעשה את זה. אם לא אנחנו, אז כל הנקודות האלה לקיר היו נשטפים על ידי כיבוי אש. אבל כתוב שבאותה תקופה תהיה תדמית כזו. והאמת אין נהדרת, נערים פני זקנים ילבינו, גדולים יעמדו מפני קטנים, בן מנבל אב, בת קמה באימה, קלה בחמותה, אויבי איש, אנשי ביתו, בתוך הבית יש לו אויבים, פני הדור כפני הכלב, והבן אינו מתבייש מאביו. בדורות הקודמים הבן היה רוצה לעשות שטויות, היה צריך לחפש איפה להיות, אבל בדור הזה הבן אינו מתבייש מאביו, בא הביתה מי אומר לו מה תעשה ומה תפעל, תופעה שבעבר הייתה נראית מוזרה, אבל היום הדברים נראים מאוד פשוטים. על אותה תקופה גם נאמר שתהיה תנועת תשובה אדירה בארץ ישראל. הנה ימים באים נאום השם אלוקים, והשלחתי רעב בארץ, לא רעב ללחם ולא צמא למים, כי אם לשמוע את דברי השם. כמו שרואים היום, דבר פלא, גם נאמר בפסוק אחר, הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא, לפני בו יום השם הגדול והנורא, והשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם. מה זה קשור לאליהו הנביא? שהוא יעורר לי תשובה. אומר המהר"ל, יש אדם שזוכה לגילוי אליהו בהקיץ. יש אדם שזוכה בחלום. יש אדם שלא זוכה לא לזה ולא לזה. אבל באותה תקופה של אחרית הימים, אומר המלבים, אנשים פשוטים יזכו לגילוי אליהו פנימי. ניצוץ מנשמת אליהו נכנסת בתוכם, ומלהיבה אותו לתשובה, והוא לא מבין מאיפה זה בא לו. זה מה שכתוב, והשיב לבבות על בנים. זה מסביר מה שרואים היום צעירים וצעירות מתחזקים בתשובה, ואתה לא מבין, תראה כמה הוא מקריב, הוא חוזר בתשובה. מקריב כל כך הרבה, זה לא קל, לשנות הרגלים, לשנות דפוסי חיים, ומתוך אהבה ועלייה והתרוממות, מאיפה הוא מקבל את הכוחות האלה? לפעמים הוא בעצמו לא יודע מאיפה הוא קיבל את ההתעוררות הזו. יש לנו על כך נבואה שתהיה התעוררות של כמין גילוי אליהו פנימי, התנוצצות פנימית של אדם, שמקבל כוחות, עוד מנוע, מקבל מנוע פנימי להתקרב לקדוש ברוך הוא. זה אחד התפקידים של אליהו הנביא באותה תקופה, שעל זה נאמר והשיב לב אבות על בנים ולב בנים
על אבותם. נקרא כעת עוד קטע מהזוהר. יש זוהר מאוד מעניין שמדבר גם כן על אותה תקופה, רק הוא מדבר על כמין מאבק שיש בעולם האמת בין ה... כך אליהו הנביא מגלה. הוא אומר לו ככה לרבי יהודה הנשיא, הוא אומר לו, בא מיכאל השר הגדול של ישראל וביקש מהקדוש ברוך הוא מתי יצאו בניו האהובים מהגלות. השיב לו הקדוש ברוך הוא, יבוא הסמחמם, השר של אדום. אתה טוען שאתה השר של ישראל, רוצה שיצאו מהגלות, שיבוא הסמחמם, הוא השר של אדום, נראה מה הוא אומר. בא סמחמם וטען מיכאל את דבריו, השיב סמחמם, ריבונו של עולם, אתה הוא שאמרת שתהיה כנסת ישראל בגלות עד שיהיו צדיקים והרי הם רשעים. באותה שעה נזף בו הקדוש ברוך הוא על שאמר לשון הרע על בניו וברח. ואמר הקדוש ברוך הוא לישראל, עכשיו הקדוש ברוך הוא צריך לענות, למה אין גאולה? אמר לו, היה לך לחזור לראש המקרא, פסוקים שאתה באת ואמרת לי שבגלל אלה צריך לגאול את ישראל, תראה מה כתוב בהתחלה. ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו, ורק אחר כך כתוב כי אל רחום השם אלוקיך לא ירפך ולא ישחיתך. זה מתייחס לפסוקים שנאמרו בספר דברים, שם משה רבנו מדבר גם כן על אחרית הימים. בדברים פרק ד' אומר משה רבנו לעם ישראל, כי תוליד בנים ובני בנים ונושנתם בארץ. אומר, אני יודע, תבוא לארץ ישראל, תיכנסו לשגרה, להרגל, וישחתם. אתם תרדו מהדרגה הרוחנית שלכם. הידותי בכם היום את השמיים ואת הארץ, כי עבוד תובדון מהר מעל הארץ אשר אתם עוברים את הירדן שמה לרשתה. אומר לעם ישראל, אם תעשו כך, שלא תהיו על פי ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, אתם לא תהיו בארץ. והפיץ השם אתכם בעמים, ונשארתם מתי מספר בגויים אשר ינהג השם אתכם שמה. וביקשתם משם את השם אלוקיך ומצאת, כי תדרשנו בכל לבבך ובכל נפשך, בצר לך ומצאוך כל הדברים האלה באחרית הימים. דבר על אחרית הימים, ואומר שכך יהיה בסופו של דבר. ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו, כי אל רחום השם אלוקיך לא ירפך ולא ישחיתך, ולא ישכח את ברית אבותיך אשר נשבע להם. כלומר, יש שתי סיבות למה הקדוש ברוך הוא יסייע לך. א', כי אל רחום השם אלוקיך לא ירפך ולא ישחיתך. זאת אומרת, השם אוהב אותך, בנים אתם להשם אלוקיכם, אז ממילא הוא יגאל אותך, וגם לא ישכח את ברית אבותיך. יש לו שבועה שנשבע לאבותיך, ממילא הוא יעמוד בשבועה הזו. אז פה בזוהר אומר לו הקדוש ברוך הוא למיכאל, הרי כתוב לפני כן, ושבת עד השם אלוקיך, ורק אחר כך, כי אל רחום השם אלוקיך. שיקיימו את זה, אני אקיים את זה. השיב לו מיכאל, ריבונו של עולם, היה לך לרחם עליהם, שהרי אתה רחום. אמר לו הקדוש ברוך הוא, שבועה נשבעתי ביום שנגזר הדין לפניי, שעד שישוב. אבל, אם כנסת ישראל תפתח בתשובה כחודו של מחת, אני אפתח להם שערים גדולים של גאולה. זאת אומרת, לנו כאן הקדוש ברוך הוא, שאפילו צעד של עם ישראל, שהוא בגדר חודו של מחת, כבר פותח שערים של גאולה. אמר רבי אליעזר, אם יחזרו בתשובה ראשי הקהל, או קהילה אחת בישראל, בזכותם יגאלו כל ישראל. שהרי הקדוש ברוך הוא מסתכל ומצפה תמיד מתי ישובו, כדי לעשות להם את הטובה שהבטיח להם, כמו שכתוב, ולכן יחכה השם לכוננכם. רואים כאן בזוהר הקדוש, שאפילו שלא כל עם ישראל יהיו מושלמים ומתוקנים, אבל מספיק שהאדם לוקח על עצמו ואומר, אני מתקרב לבורא עולם. כשיש ראשי קהל, יש קבוצה, קהילה, שמתחזקים בתשובה, כבר אנחנו לא יודעים איפה בדיוק המאזן, שזה מה שמכריע את הכף. בכלל, חכמי הסוד אומרים שאסור לאדם, כך כותב רב חיים וולוז'ין בנפש החיים בהרחבה, אסור לאדם שיאמר מי אני ומה כוחי. נניח שאני אתחזק, נניח שאני אתקרב לקדוש ברוך הוא, יקבל עליי עוד קדושת העיניים, שמירת המחשבה, שמירת שבת, תפילין, לא להתגלח בסכין, צניעות וכדומה, נניח שאקבל עליי. מה זה כבר ישנה את התמונה של עם ישראל? אומר רב חיים וולוז'ין, אל יאמר האדם מי אני ומה כוחי. כי האדם בעולם הזה שורשו מגיע לעולמות העליונים. יש לו שורשים רוחניים מאוד מאוד גבוהים בעולמות העליונים. מי שמכיר את הגלגל של האופניים, יש גלגל כזה קטן. הגלגל הקטן הזה מסתובב, אבל הוא מגלגל גלגל אחר וכן הלאה, עד שכל המערכת זזה. כך הקדוש ברוך הוא נתן כוח לאדם. אתה אולי גלגל קטן, אבל כשאתה זז, אתה מזיז מערכות רוחניות אדירות שמשפיעות על כל הבריאה כולה. זה הכוח שהקדוש ברוך הוא נתן לאדם.
רק כעת נבין מדוע צריך את מלחמת גוג ומגוג בהקשר לעם ישראל. מכיוון שאומנם זה נועד להקות את אויבי ישראל על כל הצרות שעשו לנו, אבל עם ישראל מקבל מין תמריץ, כמו זריקת עידוד, מאותה מלחמה להתקרב לקדוש ברוך הוא. לכן, כמו שהזכרנו בתחילה, הנבואה של פורענות לא חייבת להתגשם. יכולה להיות מלחמת גוג ומגוג בלי שאף יהודי ייפגע. רק זה תלוי במעשים שלו. בספר זכריה, לפני שהוא מדבר על מלחמת גוג ומגוג, הוא אומר כך, בפרק י"ג, חרב, אורי על רועי ועל גבר אמיתי. רועי זה הרועה שלי. גבר אמיתי זה זה שהוא כאילו העמית שלי, דומה לי. מה הכוונה כאן? ואם זה חבר שלך, אז למה כתוב חרב? למה צריך שהחרב תבוא עליו? אומר המלבים כך, הוא מדבר על גוג ומגוג ומזכיר כאן את הנצרות והאסלאם. אומר המלבים, בימים האלה תתעורר חרב על האיש שהוא אומר שהוא רועה של השם. זה רועי, זה שמתיימר, אומר כאילו שהוא הרועה שלי. רוצה לומר על נביא הישמעאלים והמאמינים בדתו, שהוא אומר שהשם שלחו להיות רועה העולם. מי זה גבר אמיתי? זה מנהיג הנוצרים. ועל הגבר שהוא אומר שהוא עמיתו וחברו של השם והוא שווה אליו. אז על שני אלה, על הנצרות ועל האסלאם, אומר שחרב תצא עליהם, הח את הרועה ותפוצנה הצון, והשיבותי ידי על הצוערים. צוערים הוא אומר שאלה כהני הדת של הנצרות שמצערים את עצמם. והיה בכל הארץ, כלומר בכל כדור הארץ, נאום השם, פי שניים בה יקרתו יגברו, והשלישית יוותר בה. דבר על מלחמת גוג ומגוג, ששליש מהעולם יישאר. והבאתי את השלישית באש, גם השליש הזה יעבור זיכוך. וצרפתים כצרוף את הכסף, ובחנתים כבחון את הזהב. כל אדם יעמוד במבחן, עד כמה הוא נאמן לקדוש ברוך הוא. גוי יעמוד במבחן של שבע מצוות, יהודי יעמוד במבחן של תרי"ג מצוות. עד שנגיע למצב, הוא יקרא בשמי ואני אענה אותו. אמרתי עמי הוא, והוא יאמר השם אלוקיי. כמו אבא ובן שקוראים בחדווה אחד לשני, שניהם נאמנים ושמחים אחד בשני. הלאה, הנה יום בא להשם וחולק שללך בקרבך ואספתי את כל הגויים אל ירושלים למלחמה. פה מדבר עכשיו על מלחמת גוג ומגוג, שהעילה תהיה ירושלים. בהמשך הוא אומר, ויצא השם ונלחם בגויים ההם כיום ילחמו ביום קרב. למה צריך לשלם לגויים על כל הצרות שעשו? ועמדו רגליו ביום ההוא על הר הזיתים אשר על פני ירושלים מקדם, ונבקע הר הזיתים. אני קצת מדלג. והיה יום אחד הוא יוודע להשם, לא יום ולא לילה, והיה לעת ערב יהיה אור. כתוב כאן שלעת ערב, במקום שיחשיך יותר, פתאום יהיה אור. שוב נדלג קצת, מי שרוצה אחר כך יראה בפרק י' את כל הפסוקים. וזאת תהיה המגפה אשר יגוף השם את כל העמים אשר צבעו על ירושלים. המק בשרו והוא עומד על רגליו. ועיניו תימקנה בחוריהן ולשונו תימק בפיהם. והיה ביום ההוא תהיה מאומת השם רבה בהם וכו'. איזו מין מגפה, איזה תיאור יש כאן? כתוב כאן שהעמים, כל הגויים האלה שבאו נגד ישראל, הם ימותו בצורה כזו, פתאום לעת ערב יהיה אור, והשלב שאחרי, המק בשרו והוא עומד על רגליו, הוא עומד פתאום נמס. ועיניו תימקנה בחוריהן ולשונו תימק בפיהם, בהמשך הוא אומר, וכן תהיה מגפת הסוס הפרד הגמל והחמור וכל הבהמה. זאת אומרת, כל הביולוגי שבסביבה יימס לחלוטין. על פי התיאור התנכי, מדובר כאן בפצצה לא קונבנציונלית, ככה משמע מהדברים, הוא יוציא הבזק של אור, אבל לאחר הבזק האור הוא ימיס את כל החומר הביולוגי שבסביבה. כי האטום גם הורס בניינים, זה לא האטום הרגיל. כן, מה שהזכירו כאן, האטום, זה לא האטום הרגיל. זוהי פצצה משמע בלתי קונבנציונלית, אבל לא האטום הרגיל, אלא מין פצצה שממיסה את כל החומר הביולוגי שבסביבה. זאת אומרת, אם אתה רואה 1,000 טנקים שועטים של האויב, פצצה אחת נופלת במרכז, כל הטנקים נעצרים. למה? כי אין מי שיפעיל אותם באותה שעה. זה מה שנאמר על אותה תקופה. התיאור כאן הוא פשוט מדהים, כשרואים את הפעם היה קשה להבין איך ייתכן שהדברים האלה יהיו. אנחנו כעת נעבור לשלב הטוב יותר. זוהי תקופת ביניים שנאמר שהיא תהיה תקופה קשה, וכמו שהזכרנו, כשרואים את כל ההיסטוריה ובוחנים את התקופה שלנו, לא היה דור שכל הסימנים התגשמו, קיבוץ גלויות, פריחת ארץ ישראל, התרחבות ירושלים, כל רשימת הסימנים שראינו, בבל נופלת וכן הלאה, לא היה דור שכל הסימנים התגשמו חוץ מהיום. לאחר מכן כתוב שתהיה מלחמת עולם בין הנצרות לבין האסלאם שנועדה להקות אותם,
אם אנחנו נסבול או לא, כתוב שזה תלוי במעשיהם של ישראל, באיזו רמה רוחנית יהיו באותה תקופה, אין אב שאוהב להקות את ילדיו. ואז נאמר גם שיהיה מצב של ברור גמור, לא כמו היום שאתה רואה צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. אז יהיה ברור גמור, צדיק וטוב לו, רשע ורע לו. כי אז מתעוררים לתשובה במצב כזה. אם כי גם היום יש סיבות למה צדיק ורע לו, רשע וטוב לו, אם זה גלגולים קודמים וכו'. אבל אז על אותה תקופה נאמר שהחמה תצא מן הארתיקה, וזרחה לכם יראה שמי שמש צדקה ומרפא בכנפיה. אותה חמה שתלהט את הרשעים שיהיו כמו קש, כמו שכתוב בפסוק, היא זו וזרחה לכם יראה שמי שמש צדקה ומרפא בכנפיה. לאחר אותה תקופה כתוב שיבוא המשיח. אנחנו עוברים כעת לשלב השלישי והאחרון, הזמנים הכי טובים, הכי נפלאים, שזהו הייעוד של כל ההיסטוריה. כל מה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו אלפי שנות עבודה בעולם, רק כדי להגיע לאותה תקופה של זמן קבלת השכר, תחיית המתים. מה זה בעצם משיח? האם משיח זה מלאך? כתוב בפירוש שלא. משיח הוא אדם רגיל כמו כל אחד מאיתנו, יש לו אבא ויש לו אמא רגילים. מה המיוחד באדם הזה? ויצא חוטר מגזע ישי, כך כתוב בישעיה. גזע ישי, דוד בן ישי, כלומר יש את הגזע ויוצא חוטר, יוצא ענף. האדם הזה הוא יהיה מזרעו של דוד המלך, דוד בן ישי. אז הוא נסיך יהודי, רק אין לו מדינה. אבל מבחינת עצמו הוא נסיך יהודי. ויצא חוטר מגזע ישי. כותב הרמב״ם שהאדם הזה יהיה גדול בחוכמה יותר משלמה המלך. וקרוב בנבואה למדרגת משה. שלמה המלך היה לו IQ שאין לאף אחד בהיסטוריה. האדם הזה יהיה גדול בחוכמה יותר משלמה המלך. וקרוב בנבואה למדרגת משה. למה קוראים לו משיח? מכיוון שבעם ישראל איך מכתירים מלכים? מושכים אותם בשמן המשחה. דוד נמשך על ידי שמואל. צריך נביא שיבוא וימשך אותו למלך על ישראל. אבל אין לנו היום נביאים. כתוב שבית המקדש הוא מקום החיבור של העולמות הרוחניים עם העולם הגשמי. לכן התפילות מתפללים תמיד לכיוון ירושלים, בית המקדש. כל התפילות עולות מהמקום הזה. כמו שאמר יעקב בחלום שלו, זה שער השמיים. כמו שלבית יש שער, גם לעולמות הרוחניים יש שער. איפה מקום החיבור של העולמות העליונים והעולם הזה? זה הר המוריה, מקום המקדש. כשחרב בית המקדש, נהרס צינור הנבואה. אין מאיכן תרד נבואה לעולם. כי אחרי שנבנה בית המקדש, רק שם היה צינור הנבואה לעולם. נהרס צינור הנבואה, אין נביאים יותר. אז מי יכתיר אותו למלך? מי ימשך אותו למלך? את אותו יהודי מזרעו של דוד. יש נביא אחד שלא מת מאז ועד היום. מי זה? אליהו הנביא. לכן דווקא הוא, הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא. אחד התפקידים שלו יבוא וימשך אותו למלך. כשהוא ימשך אותו למלך, וצריך לזכור שזה יהיה אחרי מלחמת גוג ומגוג, כשהעולם יצפה למישהו שיעשה סדר חדש בעולם. הרי אחרי מלחמת העולם השנייה, הוקם האום כדי שלא יהיו יותר מלחמות בעולם. הולך להם? כולנו יודעים שלא בדיוק. אבל כך תכננו, ראו שתוך כמה שנים, 54 מיליון בני אדם, יש ויכוח מה המספר המדויק, אבל בסביבות ה-54 מיליון בני אדם נרצחו במלחמת העולם השנייה, מתוכם 6 מיליון יהודים. אמרו נקים את האום, לא הולך להם. אחרי מלחמת העולם האחרונה, אותם שישארו בעולם יבואו ויאמרו צריך מישהו שיעשה סדר בעולם. הם רואים שלא יצא ממנו כלום. אז מי יעשה את זה? האדם הזה שכתוב שהוא יהיה גדול בחוכמה יותר משלמה, ובארץ ישראל כבר לא יהיה דמוקרטיה. תהיה מלוכה, יהיה פה מלך. זה אדם שהתנ"ך מעיד עליו שהוא יהיה מתוקן במידות. אדם שיהיה ענק בכל התורה, בקיא בכל החוכמות והמדעים, משכמו ומעלה. כשהוא יתחיל לדבר, כל העולם ישמע את דבריו ויאמרו, זה האדם שראוי לעשות סדר בעולם אחרי גוג ומגוג, שנפסיק להרוג אחד את השני. פעם היה קשה להבין איך הומלאה הארץ דעה את השם. איך כולם יכירו את המלך המשיח שילמד אותם להאמין בבורא עולם, ושהגויים ישמרו 7 מצוות ויהודים 613. פעם היה קשה להבין, היום יודעים שאין כאן בעיה. כמו שאומר הזוהר שבשנת ה-600 לאלף השישי, כלומר 5,000 ועוד 600 שנה, ייפתחו שערי חוכמה בעולם הזה. זה שנת תפרש, עבר לפני 160 שנה. ואומר הזוהר שמכיוון שזה דומה ליום שישי בצהריים, העולם יתכונן לזמן אחרית הימים.
אז יהיה הרבה חידושים טכנולוגיים בעולם הזה, באמת המדע תפס תאוצה מאז, תעופה אווירית שהגשימה את הנבואות של קיבוץ גלויות. גם תקשורת, הוא יושב במקום אחד וכל העולם שומע אותו, את אותו אדם. הוא מלמד את כל האנושות חוכמה. ואז מה קורה? הצרפתים שומעים את דבריו ואומרים, תשמע, המלך היהודי הזה חכם מאוד. אני מעדיף שהוא יהיה המלך שלי. מהפכה בצרפת, ממנים אותו למלך צרפת. האנגלי אומר, אני לא רוצה את ראש הממשלה שלי. אני רוצה אותו, את המלך היהודי. מהפכה שלטונית, המלך היהודי נהיה מלך אנגליה. כך בארצות הברית, כך בגרמניה, בכל העולם. מלך יהודי שולט על כל העולם. על זה נאמר שבאותה תקופה וכיתתו חרבותם לעתים וחניתותיהם למזמרות. לא יישא גוי אל גוי חרב ולא ילמדו עוד מלחמה. היום מאוד קשה להבין איך ייתכן שלא יהיו מלחמות בעולם. איך ייתכן שאפילו לא צריך ללמוד מלחמה ולא ילמדו עוד מלחמה. איך ייתכן שלא צריך ללמוד? תתאמן, אולי תפרוץ מלחמה. למה יש מלחמות היום? נשאל את האמריקאי, תגידי, למה אתה הורג את העיראקי? והעיראקי, למה אתה הורג את האמריקאי? הרי הסבא שלך והסבא שלו, לפני הרבה דורות, היה אדם הראשון. אתם בני דודים. אתם קרובי משפחה. מה הם עונים? אני נתין אמריקאי, אזרח אמריקאי, יש לי נשיא, אמר לי להילחם, אני נלחם, באותו דבר השני, הוא עיראקי. אבל באותה תקופה, כשלא היו יותר מדינות, הרי כל המלחמות נגזרות בגלל הגבולות של המדינות. כשלא יהיו יותר מדינות, אין שלטונות שונים בעולם, יש מלך אחד על כל כדור הארץ, יש סיבה שאלה יארגו את אלה, אז תהיה אחוות עמים אמיתית, כי יש מלך אחד על כל העולם. לפי דעתי זה שרואים היום באירופה, שנפלו המחיצות, מטבע אחת לכל אירופה, דרכון אחד אתה חוצה את כל אירופה. העיתונים משתמשים במילים שאירופה הופכת להיות מדינה אחת, וכל כמה זמן עוד מדינות מצטרפות לאותו ייחוד. זה חלק גדול מהתהליך שהקדוש ברוך הוא מכין את העולם לאחרית הימים. העולם מתחיל להתרגל. כל כדור הארץ מדינה אחת. אחוות עמים. אין סיבה שנהרוג אחד את השני, כולנו בני אדם. אלה גויים שומרים שבע מצוות, אלה יהודים יש להם 613 מצוות. באותה תקופה כתוב, והיה באחרית הימים. נכון יהיה הר בית השם בראש הערים, ונישא מגבעות, ונהרו אליו כל גויים. כל העולם יעלה לירושלים, כי מציון תצא תורה, הוא דבר השם ירושלים. בית המקדש השלישי כשיבנה, כתוב שהוא בית המקדש ירד מלמעלה וישכון באותו מקום שהיום יש שם את המסגד שהם בנו. יש נבואה מדהימה מלפני 2000 שנה בפרקי דרבי אליעזר. רבי אליעזר הגדול חי לפני 2000 שנה, והוא כותב 15 דברים עתידים בני ישמעאל לעשות בארץ באחרית הימים. אתה רוצה לבדוק אם אתה באחרית הימים? תבדוק אם ה-15 דברים האלה יתקיימו. נראה רק חלק מהרשימה. הוא כותב, יבנו בניין בהיכל. לפוש יבנו בניין בהיכל. מקום המקדש יהיה בניין שלהם, של המוסלמים. מי יכול לדעת את זה לפני 2200 שנה? יבנו בניין בהיכל. הוא ממשיך, יבנו הערים החרבות. ארץ ישראל שתהיה חרבה, הם שיבנו אותה. תבדקו בארץ כמה בתים נבנו על ידי ערבים, גם בתים שלנו. יהודי לא רוצה לעבוד בבניין, הערבי בא ועובד. יבנו בתים. ויפנו הדרכים, ויתעו גנות ופרדסים, ויגדרו פרצות בחומות בית המקדש. מי שזוכר, כשבהר הבית, זה היה קשה להבין את זה. אבל כשרב הכותל פרץ שם כדי להיכנס לתפילה, בסוף סתמו את זה בבטון. ממש רואים את ההתגשמות של כל אלה. ויעשו בית הקברות למרבץ צון השפטות. מי שיראה את הר הזיתים היום, מה הם עושים שם בהר הזיתים, כמה הורסים מצבות ומלכלכים שם עם הצון שלהם. לא יאומן איך הדברים לפני 2000 שנה מתגשמים בזמננו. אבל באותה תקופה, כשבית המקדש יורד מלמעלה ושוכן במקום המקורי שלו, הרי עכשיו הוואקף המוסלמי מנסה לעקור כל שריד. הם מנסים להרוס ממצאים ארכיאולוגיים שיש שם בהר הבית, כדי שלא יהיו עדויות שבמקום הזה היה בית המקדש. כמובן שזה לא יעזור להם. יש עדויות גם מסביב. גם מהפסולת שהם הוציאו, סיננו ומצאו הרבה עדויות. אבל כשבית המקדש ירד, בכל מקרה לא יהיה להם מה לדבר. בית המקדש בתפארתו, הרמח"ל כותב שבית המקדש ירד, ואנחנו נבוא לשם לעשות את הסיום. גם אנחנו נצטרך לבנות את בית המקדש, אבל אנחנו נעשה את הסיומים. חשבתי לעצמי, זה כמו שרואים היום, מגיעים קרווילות, הקרווילה נוחתת, אחר כך צריך לבוא לעשות את הגימורים שם, לחבר צנרת וכל השאר.
כך כותב הרמח"ל, שבית המקדש ירד מלמעלה, ואנחנו נצטרך לעשות את הגימורים שלו, את הסיומים שלו. באותה תקופה תהיה תחיית המתים. מה לפני מה? הרמב"ם אומר, אנחנו לא יודעים את הסדר, מה לפני מה. כשיקרה נדע מה לפני מה. אבל יהיה תחיית המתים באותה תקופה. פעם היה קשה להבין איך אדם שמת יקום לתחייה. הרי כתוב בדניאל, ורבים מישני אדמת עפר יקיצו. לא כולם, רבים. אפילו אותם שיחיו, כתוב שימותו לזמן מועט כדי להיטהר מהחטא של אדם הראשון, מהזוהמה של החטא הקדמוני, ושוב יקומו לתחייה. ורבים מישני אדמת עפר יקיצו. פעם היה קשה להבין, היום יש את השיבוט הגנטי, לוקחים תא, יוצרים גוף שלם שהוא תאום של אותו יצור, אם זה כבשה או בן אדם שממנה לקחו את התא, כי יש את הקוד הגנטי. היום מדברים אולי לשבט את תות ענח המון, הפרעון המצרי, רוצים לקחת מהעצם שלו וליצור אותו חזרה. כי אם יש שם את ה-DNA, אפשר לבנות את הגוף שלו. החזל אומרים שמי שקשה לו להאמין איך גוף שמת יקום לתחייה, שיתבונן בזרע שנרכב באדמה וצומח חזרה. הזרע שנרכב, מי שלא יודע שזה עתיד לצמוח, הוא לא יאמין שזה עתיד לצמוח. והנס של תחיית המתים מבחינה מסוימת יותר קטן מהנס של הזרע שצומח. כי בתחיית המתים קברת אחד, כמה יוצא מהקבר? אחד. בזרע זורעים אחד, כמה יוצא משם? עשרות, זה לא נס יותר גדול. רק התרגלנו ולזה לא התרגלנו. ונאמר, אני השם בפתחי את קברותיכם. גם אם יש שם טונות של בטון, זה לא משנה. אני השם בפתחי את קברותיכם, וחייתם, וידעתם כי אני השם. פעם באחת ההרצאות, שתי נשים שאלו שאלה ביחד. אחת שאלה אותי, אם יהיה תחיית המתים, איפה יהיה מקום לכולם? השנייה שאלה, למה צריך בניינים כאלה גבוהים שיבנו בירושלים? אמרתי להם, אתם עונות אחת לשנייה. זאת שואלת, למה צריך בניינים כאלה גבוהים? כשיהיה מקום לכל אלה שיקומו בתחיית המתים. בתאומים לבד אומרים שעשרות אלפי בני אדם יכלו להיכנס באותה שעה. והתיאור שבחזל על עתידה ירושלים שתגביה שלוש פרסאות, זה הרבה יותר גבוה אפילו מהתאומים. שיהיו מקומות לכל האנשים שיקומו באותה תקופה. באותו זמן, הנשמה הרוחנית חוזרת אל הגוף, אבל לא כמו היום. היום כשהנשמה נמצאת בגוף, אתה לא יכול לראות על האדם מיהו. גם אם חיצונית יש לו זקן ארוך, יכול להיות שאצל הקדוש ברוך הוא רשע גדול, הכל תחפושת. יש אדם שיש לו זקן והוא צדיק, ויש אדם שאין לו זקן והוא צדיק. החיצוניות לא יכולה ללמד אותך באמת מיהו האדם. כתוב, האדם יראה לעיניים, והשם יראה ללבב. הקדוש ברוך הוא יודע מיהו האדם. כי הנשמה היום היא חסומה בתוך הגוף. אומר הרמח"ל, כל נשמה שנמצאת בגוף היא כמו חומר גלם, כשהגוף הוא המכשיר שמעצב את הנשמה. יש לך ניסיון, אני אניח תפילין בבוקר או שאני ארוץ לעבודה. אני אתפלל, אני אברך על מה שאני אוכל, אכבד את ההורים, אכבד את אשתי או שאבזה אותה. אבל אתה יודע מה רצון השם בכל העניינים האלה. אני מתגלח, אתגלח עם מכונה או עם סכין. אתה יודע מה רצון השם. האדם נמצא בהתמודדויות. בא לו להסתכל בסרט, אבל הוא אומר רגע, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם. אסור לטמא את העיניים, את המחשבה. כך כשהאדם עומד בניסיונות האלה, הגוף מעצב את הנשמה, הופך אותה לבית קיבול לאור האלוקי, כמו ניצן של פרח שהולך ומתפתח. ניצן של פרח, כשאתה רואה את הפרח סגור, הוא נראה גולם, אבל בתוכו כמה תהליכים הוא עובר, כמה שינויים. פתאום הוא נפתח, אתה רואה איזה יופי, איזה צבעים, איזה ריחות. אבל כשהוא היה ניצן, לא ראית את כל זה. כשהנשמה בתוך הגוף, אנחנו לא רואים על האדם מיהו. קצת אפשר להרגיש על הפנים. כתוב שהפנים מראים מה שבפנים. אתה לפעמים רואה על אדם, יש לו מבט של אכזריות, יש אדם שיש לו מבט אוהב. הארי הקדוש, כשהיה רואה אדם, היה רואה את כל האותיות שזורחות דרך הנשמה במצח שלו. ויודע לומר לאדם בדיוק מה הוא עשה. אנחנו, אין לנו אנשים שרואים סדר גודל כזה, אבל אצלו זה היה כמו שיקוף, שהוא ממש משקף את האדם. מערכו מספר, פעם באתי לפני הרב שלי, הארי הקדוש, ואמר לי שהשבוע לא כיבדת את אביך כמו כל שבוע. אמרתי לו, זה נכון, הייתי טרוד ולא כיבדתי את אבי, אבל איך הרב יודע? אמר לו, הנשמה זורחת דרך המצח באותיות, אותיות עבריות. ואצלך אני רואה שאותיות א' ב' חשוכות מעט, והאות ג' הפוכה. אז אני רואה שאתה לא גמלת עם האב. ג' זה גומל, א' ב' זה אב. אני רואה שלא גמלת עם האב. זה הארי שהיה יודע גם איך לקרוא ואיך לפרש. זה לא רק אפשר לראות, צריך גם לדעת איך לפרש את הדברים. היום אין כמעט מי שרואה דברים כאלה. כשיבוא המשיח
והנשמה חוזרת אל הגוף, לא כמו עכשיו שהיא חסומה וכבולה על ידי הגוף, אלא היא פורחת בזהוריה, כך לשונו של הרמח"ל. היא חוזרת כמו שהיא פורחת. כשהיום בתוך הגוף היא כמו ניצן, אתה לא רואה כלום. הנשמה יוצאת, פורחת בזהוריה, כי אין לה גוף שחוסם אותה, בזמן התחייה היא חוזרת אל הגוף כמו שהיא פורחת. ואז אתה רואה על כל אדם באיזו דרגה רוחנית. אתה רואה שזה גבוה מאוד, זה פחות. כל אחד לפי איך שהוא עבד על עצמו היום, כמה שהוא יתרומם, מבחינת תורה, מצוות, מעשים טובים. בימות המשיח, הוא יוכל להתפתח ברוחניות שלו בהתאם לכלי שהוא יצר, בהתאם לרמה של הנשמה. זאת אומרת, הוא היום בונה את הרמה של הנשמה, וככה הוא יחיה בימות המשיח, כי אז גן עדן העליון מתמזג עם העולם הזה. העולם הזה הופך להיות כמו בזמן אדם הראשון לפני החטא. ממילא אין יותר מלחמות. שם נאמר שאפילו בעלי חיים, ושיעשה יונק על חור פתן. האמא רוצה שהילד ישחק במשהו, כי היא רוצה לקרוא תהילים. או לעשות איזה משהו. לוקחת את הילד לחור של הפתן, נחש ארסי, מושיבה אותו שם, ואומרת לו, תכניס את היד, תוציא, תשחק איתו, מוציא את הנחש משחק. ושיעשה יונק על חור פתן. למה? לא ירעו ולא ישחיתו בכל הר קודשי, כי מלאה הארץ דעה את השם כמים לים יחסים. גם בעלי חיים יפסיקו להזיק, כי העולם עובר לזמן קבלת השכר, לייעוד של לשמוע הקדוש ברוך הוא ברא את כל הבריאה כולה. צריך להדגיש שגם בימים האלה, כשאנחנו רואים קשיים, אם נבחן ונבדוק את עם ישראל בעשרות השנים מאז קום המדינה, כמה חסדים השם עושה איתנו? כמה חסדים? כמה ניסים? אם זה מלחמת ששת הימים. לאחר מכן, השרשרת, בכלל, אין זמן כעת לפרט את הכל, אבל אם נתחיל לפי סדר, ממלחמת השחרור, ואחר כך ששת הימים, שזה היה בכלל פלא עצום. והלאה, אם נגיע למלחמת המפרץ, 39 סקדים נחתו בישראל. הרוג אחד, וגם זה אמרו שזה מסיבה אחרת, לא ישירות מהסקד. רק סקד אחד, העיראקים שלחו לכיוון הצבא האמריקאי בסעודיה. רק סקד אחד הם שלחו. קרוב ל-300 הרוגים. מי שראה פעם מה זה סקד, איזה אורך הוא. לא קטיושה. איזה ניסים היו כאן, בניינים קרסו. היה אדם אחד בתל אביב שנכנס לשירותים של הבית, גר בקומה שישית, נכנס לשירותים. שמע פיצוץ, פתח את הדלת, הוא רואה את הכביש למטה. שש קומות נמחקו, רק השירותים נשאר צמוד לבניין הסמוך. הביאו מנוף להוריד אותו משם. מי שראה את התמונות, אדם בתוך ההריסות, רק הראש שלו בחוץ, צועק שיוציאו אותו. סקד הרס את הבית שלו, והוא עם הראש מחוץ להריסות, באים מפנים, שריטה לא הייתה לו. פלא פלאות. 1952 מתחילה חזית נגד סוריה, וישראל מנצחת. במקביל הפיכה צבאית במצרים, וג'מאל אבדול נאצר עולה לשלטון. 29 באוקטובר 1956, מבצע קדש. צבא שרק לפני 4 שנים סיים את קורס קצינים הראשון שלו. מבצע קדש, מעצמה. אימפריה מצרית נגד ישראל, מלחמה של 6 ימים בדיוק, וכל חצי האי סיני בידינו. נס שקשה לתאר, ישראל כובשת את סיני, ואוטוטו נכנסת למצרים. בלחץ של ארצות אירופה וארצות הברית אנחנו עושים הפסקת אש. ומה קורה? בשבי הישראלי נופלים 5,000 שבויים מצריים, ביניהם קצינים, טייסים, לוחמים. וכמה ישראלים נפלו בשבי המצרי? 5 בלבד? אחד ירדוף 1,000 ושניים יניסו רבבה? חבר שלי ביקר במצרים, ישב בבית קפה. בעל הבית קפה רצה לשמח את הישראלי הצעיר שיושב ושותה כוס קפה ואמר לו, אני רוצה לספר לך סיפור. אני לחמתי נגדכם במבצע קדש במדבר קדש. לחמתי נגדכם. אני והפלוגה שלי הסתערנו עליכם הישראלים, הייתם מעטים ואנחנו רבים. אבל פתאום הייתה סופה ורוח. ונפל אפר מהשמיים ונפלנו כולנו פגרים מתים. אני ניצול, אני נשארתי יחידי מהפלוגה, איך יכול להיות? אלוף משנה אורי בן ארי, מח"ט חטיבה 7, כותב בספרו נוע נוע סוף, כמעט בלי פקודות. תוך 3 ימים הגענו 15 קילומטר מקו התעלה, המצרים השאירו נעליים וברחו.
מלחמת ששת הימים. כל העולם הערבי נגדנו. בקריקטורות שמונה צבאות ערב מאיימים במלחמה. הרבנות הצבאית מורה לעקור פרדסים בשרון ומכשירה 50,000 קברים לחללי צה"ל. ומדינת ישראל עומדת בפחד גדול. נאצר וכל מדינות ערב מתרברבות. לא יש סיכוי שמשהו יישאר מישראל. קריקטורה של ישראלי עם בגד ים, שנשאר לו רק לקפוץ לים, ושמונה קנים של טנקים משמונה צבאות ערב. כך מופיע בעיתון הלבנוני אל-ג'רידה. מה נשאר לכם ישראל? אין סיכוי. ארצות ערב קוראות ומתכננות למלחמת השמדת ישראל, והעולם ניצב מנגד מחריש. בחמישי ביוני 1967, ישראל מקוטרת מכל עבריה, נפתחה המלחמה. חזית מצרית, ירדנית, הכוללת את עיראק, ערב הסעודית, לוחמים ממרוקו, לוב וארגוני הטרור הפלסטינים. חזית סורית, חזית לבנונית. 7.46, מטוסי חיל האוויר תוקפים את שדות התעופה בסיני ובמצרים, ותוך שעתיים, 450, מטוסי אויב מושמדים. מלחמת יום הדין, מלחמת יום הכיפורים. והפעם, לא שמונה צבאות, סך הכל מצרים וסוריה. עד שגולדה מאיר מחליטה להכריז או לא להכריז, האבדות שלנו קשות מאוד. מכה חזקה, וברוך השם, למרות הכל, נס. החזית הסורית עמדה במהפך לרעתנו. עמק הבכה, אביגדור קהלני, כוח צביקה. הסורים התקדמו עד קו התלים של רמת הגולן, גשר בנות יעקב, והם נעצרו. מה הסיבה שהם נעצרו? מה הסיבה שהם לא התקדמו פנימה? בביטיארים הסורים מצאנו בגדים אזרחיים, הסורים הבטיחו שהם ייכנסו חס וחלילה ויקחו את הבנות שלנו. אמרו להם המפקדים הסורים, קחו איתכם בגדים אזרחיים, תיכנסו ליפו, לתל אביב, לחיפה, לטבריה. אבל נס, הם נעצרו על קו הטלים ברמת הגולן. אביגדור קהלני מספר, אני לבד עם שלושה טנקים. עצרתי 150 טנקים של הסורים. מלחמת יום הדין. בשעה שהאדם מתייחד עם בוראו, בשעה שהקדוש ברוך הוא אמר לבנים שלו, בנים יקרים, אני רוצה לגאול אתכם, בשעה שעמדו בבתי כנסיות ובבתי מדרשות, בשעת מוסף של מנחה, בשעת עבודת הכהנים, כי לא מחשבותיכם, מחשבותיי. חשבו שיתקפו את ישראל דווקא ביום כיפור המצרים ויהיה ניצחון, אבל ההפך הגמור. אבל השאלה עומדת עד היום. איך יכול להיות שהסורים נעצרו על קו הטילים ברמת הגולן? את התשובה כותב לוחם מוסד שתחקר את מפקד דיוויזיה 9 הסורית ברמת הגולן. שאלו את מפקד הדיוויזיה, מה הסיבה שנעצרת על קו הטילים ברמת הגולן? עונה המפקד, אני רוצה לראות אותך חוצה את קו הטילים הסורי, שאתה רואה שורה שלמה של מלאכים לבנים עומדים על קו הטילים, ויד לבנה מהשמיים שמסמנת לך, עצור, אני נעצרתי. חיילי ישראל שראו את הסורים עומדים בשורה, טנק אחד מפחית שורה שלמה של טנקים של סורים, לא ידעו את התשובה. גם במלחמת ששת הימים, שאחד ממפקדי חטיבת הצנחנים יצא לפנטגון בארצות הברית, הוא ביקש שינתחו לו את הקרבות, שתוך שעתיים כובשים את שכם. איך יכול להיות? שתוך 48 שעות הר הבית בידינו? ביקש המח"ט הצנחן מקצין הפנטגון האמריקני, בוא ותנתח לי את קרב ששת הימים. עונה לו הקצין האמריקני, את ששת הימים אי אפשר לנתח. זו לא מלחמה רגילה. מזה אי אפשר ללמוד שום דבר. זה נס. It's a miracle. זה נס. זה לא הגיוני. המלחמה, שאולי תקבל את השם מלחמת בין המצרים, בוחנים אלפי פגזים, קטיושות, קסאמים וכולי, נופלים על כל מיני מקומות. ולא שהם לא פוגעים, פוגעים בבתים. ושומעים ניסי ניסים, כמה עדויות יש לאנשים על ניסי ניסים. שכונה שלמה, שומעים פיצוץ, יוצאים כולם. כך סיפר לי אדם מקרמיאל. הוא אומר, הבית היחיד שנפגע זה היה הבית היחיד שלא היה בו אף אחד באותה שעה. כל השכונה מלאה באנשים. כי באמת ההנהגה של הקדוש ברוך הוא איתנו, בבחינה שכל דודי דופק. רעשים, יותר פיצוצים, הוא יותר מעורר אותנו באמצעות קולות נפץ מאשר מכות ממש.
לפעמים יש גם טיל שפוגע כדי להראות לאדם מה טיל יכול לעשות. אבל אם נהיה כנים, בואו כל אחד יחשוב לעצמו לרגע, מה היה קורה אם מספר דומה של פגזים היה נופל לא על ישראל, אלא על צרפת. יותר לעצמנו, מדינה סמוכה לצרפת מפציצה עיר במטרה לפגוע, לא כמו ישראל שמפזרת דפים מלמעלה לכל התושבים, צאו מהבתים, אנחנו עומדים להפציץ. המטרה לפגוע. היינו שומעים על אלפי הרוגים. רק אלה שהגישו תביעות לבתים, למעלה מ-5,000 בתים שנפגעו, הגישו תביעות השבוע. למעלה מ-5,000 בתים. כמה נפלו בשטחים פתוחים, חצר של גן ילדים וכו'. זה לא יאומן. כמה ניסים הקדוש ברוך הוא עושה איתנו. כי דרכו איתנו כל דודי דופק. לפני שהוא מגיע לדודי שלח ידו מן החור, שזה מכה, קודם כל, כל דודי דופק. קולות נפץ. זה דרכו של הקדוש ברוך הוא. כמו שהגמרא אומרת, למה נבראו רעמים? לפשט עקמומית שבלב. כך אומרת הגמרא במסכת ברכות. למה הקדוש ברוך הוא יצר רעמים? כי האדם לפעמים זורם במרוצת ההרגל של החיים שלו, ומתחיל להרגיש שהוא אדון העולם. מי אומר לו מה תעשה ומה תפעל? יושב בבית עם כוס קפה, פתאום רעמים, פיצוץ, שומע איזה בום, הוא קופץ לרגע, הפחד של השנייה, הבהלה הזו, נועדה לפשט עקמומית שבלב, את הגיבנת הזו, של אני אדון העולם, זה נועד להכניס את האדם למצב של מין חוסר אונים כזה. אז רעמים זה דבר קטן. יש לפעמים טיל שנופל בשכונה, שאז זה בכלל גורם לאדם זעזוע של חוסר אונים. הקדוש ברוך הוא לא מצפה להקות אותנו. הוא מצפה שאנחנו נתקרב אליו בדרכים טובות. וכשאדם בר דעת, בפרט זה נכון לכל ההיסטוריה, אבל כשבוחנים את התקופה שלנו, רואים שהתקופה הזו כל כך מיוחדת, איך שממש הדברים הולכים צעד אחר צעד ומתקדמים על פי ההתגשמות של הנבואות האלה, ממילא האדם מאמץ לעצמו את התורה הקדושה, הולך לשיעורי תורה, משתדל להעשיר את עצמו בידיעות, משתדל יותר להקפיד שלא לדבר לשון הרע, לא לדבר רכילות. האחדות בעם ישראל, האהבה בעם ישראל, זה אחד הדברים הכי יקרים אצל הקדוש ברוך הוא. כשאדם מסתכל על הדברים כך, הוא לא הולך על כל שטות לריב עם השכן. אז נניח שהשכן לא בסדר, נניח שהשכנה בדיוק תלתה את הכביסה כשאת, אבל האדם חושב לעצמו מה רצון השם ממני. מה יעשה נחת רוח לקדוש ברוך הוא? זה מה שמוביל אותו בחיים. מה יעשה נחת רוח לקדוש ברוך הוא? פחות לשון הרע, פחות רכילות, יותר כבוד הדדי. חינוך ילדים, האדם עושה חשבון נפש. איך לחנך את הילדים? איפה הם לומדים? אנחנו עדיין בחופש, עוד יש זמן. להעביר אותם למקומות של תורה, שלא להגיע למצב כמו שכתוב, כי איך העלה אל אביו והנער איננו איתי? אדם מגיע לאביו שבשמיים, והקדוש ברוך הוא שואל אותו, למה העת שלך מחלל שבת? למה הוא עובר על רצוני? למה שלחת אותו ללמוד בבית ספר שהאוטובוס נוסע לכיוון מסוים? היית צריך לשלוח אותו לבית ספר שהאוטובוס נוסע לכיוון שלי, לא לכיוון ההפוך. שהחברה וכל השאר תשפיע עליו. מה עונה האדם באותה שעה? חוץ מכל מה שרואים היום, שלצערנו, ילדים מגיעים לגיל ההתבגרות, אמרו לי שילדות בגיל 12-14 חוזרות הביתה ב-2-3 לפנות בוקר, ואין מי שאומר להם מה תעשה, אין מי שיכול בכלל לפתוח את הפה. ממתי צריך לחשוב על זה? כשהילדים קטנים. כחיצים ביד גיבור, כן בני הנאורים. כמו החץ ביד של הגיבור, אז הוא קובע לאיפה לראות. אחרי שהוא ירה, הוא לא יכול להתחרט. זהו, זה כבר בדרך. כך כל זמן שהילד נמצא בידי ההורים, צריכים לחשוב לאיפה אני רושם את הילד, איפה הם לומדים. אם אני חינכתי אותם בדרך אחת והם בחרו בדרך אחרת, שלחתי אותם לבית ספר תורני, שילמדו תורה, מצוות, מעשים טובים, והם בחרו בדרך אחרת, טוב, זה כבר שיקול שלהם, מה שנקרא. אבל אם האדם מכוון שלא כראוי, חס ושלום, התביעה היא גדולה. אז כל אחד באמת ייקח לעצמו, יאמץ, בפרט בימים האלה, שכמו שהזכרתי, כל אדם צריך לזכור, אני כמו גלגל קטן אמנם, אבל אני יכול להפעיל את כל המערכת. כל עלייה, כל התחזקות, אישה שמקבלת עליה צניעות, אם זה כיסוי ראש, אם זה לבוש אחר, גבר שמר, מהיום, יום-יום אני מניח תפילין, מפסיק להתגלח בסכין, לוקח עליי שמירת שבת, קדושת העיניים, שיעורי תורה זה בסיס לכל. כשיש שיעורי תורה, זה בסיס לכל. אין לנו מושג כמה כל אחד מאיתנו יכול לשנות את המצב של כלל ישראל. היו מגדולי ישראל בזמנים כאלה, לא נתנו שינה לעיניהם. היה תלמיד חכם חשוב בישיבת חברון. בזמנים של מלחמה, אז במלחמת השחרור, ימים ולילות, בקושי ישן ומיד קם ולומד. פעם הוא נכנס לישון, אמר למישהו, תעיר אותי עוד שעה. הוא רחם עליו, 24 שעות לא ישן, רק שעה. נתן לו לישון כמה שעות. כשהעיר אותו, הוא מסתכל בשעון, הוא צעק עליו.
אמר לו, מי יודע כמה אנשים נהרגו בגללי, בגלל שלא עסקתי בתורה בשעות האלה. הוא אומר, הם נלחמים, אני יכול ללכת לישון? הרב גוסטמן, זכר צדיק לברכה, הורה לתלמידיו בישיבה, כשאז הייתה מלחמה בארץ, אמר להם, בימים האלה, כשהולכים לישון, לא לחלוץ את הנעליים. חבל על הזמן. לישון עם נעליים, כמה שצריך, לקום יד, לזנק, ליטול ידיים, בית המדרש, לעסוק בתורה. כי זה זמן שעם ישראל צריך ריבוי של זכויות. אלה ברכב ואלה בסוסים, ואנחנו בשם השם אלוקנו נזכיר. נאחל לכולנו שנזכה באמת לעלות ולהתחזק, ונאחל לכל הנמצאים פה שהשם ישמור צאתם ובואם בכל מקום שיהיו, עם כל חיילי ישראל וכל עם ישראל, אמן ואמן.